ערב טוב לכולם שמתאספים קהל גדול ככה לעילוי נשמת יהודי שנפטר. יש כמה דברים חשובים באותו לילה, כמו שהרב ציין. אחד הדברים זה שלומדים תורה, יושבים שעה, שעתיים, מדברים דברי תורה, זה מועיל לו מאוד לנשמתו. כשהמשפחה עושה צדקות ודברים להאדיר את שמו, אם זה בית כנסת, אם זה דיסקים, אם זה להביא רב שידבר, גם כן מועיל לו מאוד. אבל מה הדבר שהכי הרבה מועיל לו? הכי הרבה מועיל לו, פי מיליארד יותר מכל מה שעושים, שהבנים והנכדים שלו מתקרבים לקדוש ברוך הוא וחיים לפי ההוראות של בורא עולם. ואז כל הקהילה, שכולנו אחים, כל ישראל ערבים זה לזה, מתקרבים ומתחברים אל הרב שהוא ראש הקהילה, ולאט לאט כל יהודי משתפר בתחום שלו, במה שצריכים כולנו לשפר, ואז כל זה נזקף לאותו אחד שבזכותו כולם הגיעו לאותו ערב. הלילה הזה זו הרצאה שונה מכל ההרצאות שאתם רגילים לשמוע. כל ההרצאות שאתם רגילים לשמוע זה דברי תורה נטו. הרב מדבר משניות, חומש, רמב״ם, גמרא, כל מה שמדבר, דברי תורה קדושים. הלילה אנחנו נדבר קצת שונה, זה מה שנקרא דברי התעוררות והוכחות. למה צריכים הוכחות? הרב גבאי מישיבת אור החיים בארץ כתב ספר מצוין, קוראים לזה מסילות אל האמונה. מסילות אל האמונה, מה הספר הזה? הספר הזה כבר קירב אלפי יהודים לאמת, ליהדות. לראות מה זה יהדות. בתחילת הספר הוא בא לחכם עובדיה יוסף וביקש ממנו המלצה על הספר, כמו שכל מי שכותב היום ספר הולך לגדולי ישראל לקבל המלצה. לעולם לא אשכח מה שהוא כתב בפתיחה לספר. ככה הוא כותב, זה אדם שלומד 90 שנה תורה רצוף בלי הפסקה. הוא כותב: אוי לו לדור שהגענו למצב כזה שצריכים לכתוב ספרים כדי להוכיח לאחינו ולאחיותינו בני ישראל שהתורה ניתנה על ידי בורא עולם, כדי שיסכימו להתקרב ולחיות לפי הוראות התורה. אוי לנו שראתה עינינו בכזו בושה. מצד שני, זה מה שצריכים לעשות. צריכים לקחת את בני ישראל ולהוכיח להם שהתורה היא מבורא עולם. למה זה כל כך חשוב? כי אם התורה לא ניתנה על ידי בורא עולם, אז מה מיוחד בה? אז זה כמו עיתון, מה יש בזה? סתם מפית על השור, אחד כתב דברים. כל הוויכוח הוא רק דבר אחד: אם התורה אפשר להוכיח היום לנו, אנחנו שגדלנו במדינה או בחוץ לארץ ולא גדלנו בישיבה, רוב עם ישראל לא גדלו בישיבות, אין להם בכלל מושג מה זה תורה, רובם לא יודעים מה זה משנה, גמרא, תוספות, רש"י, שולחן ערוך. שואלים אנשים בארץ מה זה שולחן ערוך, אומרים ספר בישול. לא יודעים מה זה, לא בושה, זה המציאות, גדלו ככה, גדלו בקיבוץ, גדלו בתל אביב, גדלו בכל מיני מקומות, לא היה להם הזדמנות לראות מה זה תורה. אחרי שמוכיחים להם שהתורה היא משמיים, יש כאן שאלה חשובה מאוד: איך אפשר רגע אחד להמשיך לחיות נגד ההוראות של זה שברא אותי, זה שנתן לי חיים, זה שנותן לי חמצן, זה שנותן לי כוח ללכת, זה שנותן לי כוח לראות, זה שנתן לי אישה וילדים, וכל רגע ורגע שאני נושם זה בזכותו, והוא נתן לי תורה, תורה מלשון הוראה. מה פירוש המילה תורה? שמראה את הדרך, איך להתחתן, איך לגדל ילדים, איך לעשות ביזנס, איך להיות בריא, איך לקבל כרטיס לחיי הנצח, נצח נצחים. עכשיו רבותיי, תראו, כל הוויכוח שלנו היום, אין לנו ויכוח חס ושלום, ויכוח בריא, כדי לחפש את האמת, הוא רק דבר אחד: אם אני מצליח בשעה הקרובה להוכיח שהתורה היא 100% אמת, השאר הדברים הם כבר לא בידי. אני חוזר עוד יומיים לניו יורק, אני גר בניו יורק, אני גר במקום של 50,000 חרדים, כולם שומרים תורה, שבת אין אוטו אחד בכל העיר,
כל הילדים שם לומדים תורה מהיום שנולדו. אצלנו לא צריכים הוכחות, יודעים שזה אמת. יודעים, לא מאמינים. אבל לכן אני מטייל בכל העולם, כמעט כל שבוע, שבועיים אני במקום אחר, במדינה אחרת, במקום אחר באמריקה, ברוך השם איפה שמגיעים גם מביאים דיסקים, ואנשים רואים את ה-DVDs האלה ושומעים ומתחילים ללמוד מה זה חיים. לפני שמדברים על תורה, מה זה בכלל חיים? רוב בני האדם בעולם לא יודעים בשביל מה הם חיים. תעשו סקר בבקשה, תלכו במדינת ישראל, תעצרו 1,000 אנשים ברחוב. 1,000 אנשים. תשאלו אחד אחד, תגיד, חביבי, בשביל מה אתה חי? למה חיים? מה תכלית החיים? מה זה? מה תכלית החיים? מתחילים לחשוב, אומרים לעשות כסף. להתחתן, להביא ילדים, ליהנות, להשתדל להיות בריא, לאכול טוב, לישון טוב, נכון? מה עוד אומרים? נו, יש לכם אולי איזה רעיון שלא אמרתי. אני חושב שחיסיתי את הכל. להצליח בביזנס, להיות עשיר, לחיות טוב, יש לך אישה טובה, אישה יפה, ילדים טובים, כבוד, אני יודע מה. בסדר, זהו, זה מה שמחפשים כולם. רבותיי, לכל יצירה בעולם יש יצרן. ראיתם את המצלמה הזאת? איזה מישהו ביפן המציא אותה וייצר אותה. את המחשב הזה גם כן מישהו ייצר. המיקרופון הזה מישהו ייצר. השולחן הזה מישהו ייצר. אין דבר בעולם שנוצר סתם, בלי מישהו. אין כזה דבר. לכל יצירה יש יצרן. האם פעם מצאתם בעולם יצירה שאין לה תכלית? תראו לי בבקשה אם יש דבר אחד בעולם שאפשר להגיד עליו שהוא נוצר סתם. למה עשית את השולחן, אדוני הנגר? סתם, לא יודע למה. למה עשית את השעון, אדוני השען? לא יודע. לא יודע למה, לא חשבתי למה. יש כזה דבר? יש דבר בעולם שנוצר בלי סיבה? עכשיו יש כאן נקודה חשובה מאוד. כל יצירה ויצירה שהיא בעולם, ככל שהיצירה יותר מתוחכמת, מה זה מעיד? על גדלות היצרן או על קטנות היצרן? כמה שהיצירה יותר מתוחכמת, זה מעיד שהיצרן הוא יותר משהו גדול, כן? לעשות שולחן, זה לא ביג דיל. יום אתה הולך לנגריה, אתה לומד להכין שולחן. להכין מחשב, צריך 10 שנים של לימוד, זה לא פשוט. להכין מטוס F-16 צריך 100 שנה של ניסיונות ולימודים עד שאתה מרכיב כזה מטוס. זה לא בא ברגל, זה עשרות אם לא מאות של מתכננים, כל אחד תכנן משהו וחיברו את זה ביחד. אז אי אפשר להשוות כיסא למטוס, כן? אני רוצה לשאול שאלה, מה הדבר הכי מתוחכם בכל היצירה הזאת שנקרא כדור הארץ? האדם, אין על זה ספק, כולם מודים. בתוך האדם יש מוח, אם אפשר עם הילדים, הוא קצת יותר להשתיק אותם, תודה. בכל אדם ואדם יש מוח בגודל של תפוח. בתוך הראש, מתוך המוח הזה 80% מים. 80% מים. זאת אומרת, כמה יש בתוך המוח ורידים, נימים? 20%. יותר קצת מקופסת גפרורים של הארץ, קטנה. קופסת גפרורים, אם תחבר את כל מה שיש בתוך המוח, תתפטר מכל הג'ל, מכל המים. מה נשאר לך שהאדם זה פחות מ-50 גרם. זה כל האדם. כשהאדם מת, שלוקחים את כל המרכיבים של הגוף שלו למעבדה כימית, חמצן, מימן, ברזל, מים, כל מה שיש בגוף האדם, הכל ביחד כמה שווה? פחות מ$2, פחות מבייגל. כל האדם, קח את כל מה שיש בגוף האדם, תפרק את העצמות שלו, את הבשר שלו, כל מה שיש לו, ממה שזה מורכב, מהמולקולות, $2. אדם שמת, נדרס בתאונה, לא עלינו, המשפחה שלו תובעת $2, או $20 מיליון, או $200 מיליון, מה הם טובים? אף אחד לא תובע על הגוף, הגוף לא שווה כלום. כולם תובעים על הנשמה, על הכישרון שלו, על השכל שלו, על האהבה שבו, על היופי שבו. כל זה דברים רוחניים.
על הגוף אף אחד לא תובע, כי הגוף זה דבר זמני, הוא שווה $2, זה הערך שלו. מוח האדם, יש בו יותר מ10 טריליון חיבורים. קשה מאוד עם הילדים. קשה לי מאוד. אפשר להוציא את הילדים, בבקשה? כן. מוח האדם יש בו מעל עשרה ביליון חיבורים. כמה זה? בואו נעשה חשבון. אם תיקח את כל חברות הטלפונים בעולם, כל חברות הטלפונים והסלולר והלוויינים וכל מה שיש בעולם התקשורת, ביחד של כל כדור הארץ, לא יגיע לאחוז ממוח של האדם הכי טיפש בכדור הארץ. קח את האדם, איך אומרים, הכי אהבל, תוציא אחוז מהמוח שלו, הוא כבר יותר מתוחכם מכל התקשורת בכל כדור הארץ. ויש אנשים חצופים בעולם שעומדים באוניברסיטת הרווארד או באוניברסיטת תל אביב, ומלמדים את התלמידים שלהם שהמוח הזה נוצר מפיצוץ מקרי. סתם הייתה התפוצצות, והנה לנו מוח. ואנשים עושים ככה וקונים את הספרים שלהם, ואני יושב וצוחק. עד איפה הטיפשות מגיעה? הרי רבותיי, אם אני אלך ברחוב, לא צריך רחוב. אחד הביאה לאבא שלה את החבר שלה, רוצים להתארס. אז האבא מכיר אותו היום פעם ראשונה. אז בארוחת ערב שיושבים כל המשפחה המכובדת, מה עושה החבר הזה שלה? הוא מספר לאבא סיפור. אומר לו, תראה, עכשיו בדרך לפה הלכתי ברחוב, עברתי ליד איזה פח זבל, פיצוץ היה. נבהלתי לרגע, ראיתי כל מיני חלקים עפים, הכל התחבר באוויר, נהיה שעון, נפל לי ככה על היד, ומאז אותו רגע לפני כמה שעות, כל שנייה זה זז, תראה איזה יופי, הזכוכית, הכל 100%, עובד כמו שצריך, נהיה פיצוץ, והכל התחבר. הנה, זכוכית, נכנסה בדיוק במקום. מה יגיד האבא לבת שלו, באוזן, אחרי כמה שניות? מהר, מהר, סלקי אותו מפה, לפני שאני מתקשר 911. אבל האבא הזה, שצוחק על החתן שלו במרכאות, הוא הרבה יותר אהבל ממנו. למה? שהוא היה באוניברסיטה, 5 שנים הוא דיבר את השטויות האלה. הוא סך הכל דיבר על שעון. האבא הזה אומר שכל העולם הזה מקרה. פיצוץ, כל הגלקסיות, כוכבים, הכל מקרה. ואנחנו אומרים, כן אדוני הפרופסור. עכשיו אני אשאל אתכם שאלה. הרי הפרופסורים האלה הם לא מטומטמים. הם אנשים פיקחים, הם לא יכול להיות שהם עד כדי כך טיפשים. דברים שאנחנו, העמך, מבינים, הם לא מבינים. אלא מה זה כל תעשיית הבלוף על זה? המפץ, הפיצוץ, מקרה, הכל זה, מה זה כל זה? למה יש כל כך הרבה דחף לאנשים להכחיש את התורה? למה? למה אף אחד לא מנסה להכחיש מילון אבן שושן, מובי דיק? כל מיני ספרים שכתבו עד היום, אף אחד לא מנסה להכחיש. את התורה, כולם מנסים להכחיש. למה? כי התורה מחייבת את האדם להשתנות, והאדם לא רוצה להשתנות. רוצה להישאר נואף, גנב, עצלן, רמאי, לעשות את כל הטריקים שבעולם, ולא רוצה להשתנות. לכן, מה הדרך הכי קלה? מה, אני אשמור שבת עכשיו? עזב אותי, מה, אני אלך בחום הזה, אני אלך לבית הכנסת 20 דקות? לא בשבילי. עזוב אותך, שטויות, הרבנים כתבו את זה, המציאו את זה, כל אחד בא, המציא משהו, והנה נהיה לך תורה. זה הרבה יותר קל מאשר להגיד, כן, התורה היא אמת, רק מה, אני חי בשקר. אנשים לא באים ואומרים, שמע, התורה אמת, אני לוזר. לא אומרים את זה. מה אומרים? עזוב אותך, תוכיח, שטויות, בלוף. אז בואו ננסה להוכיח. קודם כל, כמה דתות וכתות יש בעולם הזה היום? מי יודע? כמה דתות יש היום בעולם? כמה דתות אתם מכירים? נו. מי מכיר יותר מ10 דתות שיכול להגיד אותם בעל פה? אף אחד, נכון? בסדר, גם אני לא מכיר יותר מ10. אבל כמה באמת יש? מעל 80,000 דתות וכתות. מתי התחילו כל ה-80,000 דתות וכתות האלה?
ב-3,300 שנה האחרונות, כל שבוע צצה דת חדשה, או קט, תלוי כמה אנשים באים בדת הזאת. בואו אני אתן לכם קצת היסטוריה כדי שתבינו. לפני 3,320 שנה, היה מעמד בעולם שלא היה מאז כדוגמתו. עמדו מיליוני אנשים מהעם העברי, עוד לא הייתה יהדות. לא היה יהדות, לא היה עוד כזה דבר יהודי. היו צאצאים של אברהם העברי. מאיפה אנחנו מכירים את המילה הזאת עברי? מהתורה, בתורה כתוב אברהם העברי. מאיפה באה המילה עברי? שהוא היה מעבר אחד של העולם, וכל העולם מן העבר השני. אדם אחד חיפש את האמת ומצא אותה, לכן הבורא בעצמו נתן לו שם. איך השם שלו? עברי, מעבר אחד של העולם. ומאותו זמן של אברהם העברי ועד היום, כל הזמן ממציאים דתות וכתות חדשים. מה ההבדל בין היהדות לבין כל ה-80,000 דתות וכתות שבאו אחר כך? החשבון מתחיל ככה. כל הדתות, כולל הנצרות והאסלאם והבודהיזם וההינדואיזם וכל מה שאתם מכירים, התחילו מסיפור של אדם אחד. יום אחד הופיע אדם מסוים וסיפר סיפור. כמה עדים היו לסיפור שלו? אף פעם לא היו לו עדים. למשל, בואו נתחיל וניתן כמה דוגמאות שנבין איך יכולים לדעת אם התורה היא מבורא עולם, אם הקוראן הוא מבורא עולם, אם הברית החדשה היא מבורא עולם, או שזה צ'יזבט שאנשים כמונו המציאו. מה נפקא מינה? למה זה חשוב לדעת? אם זה צ'יזבט, אז טיפש מבזבז על זה דקה ביום, דקה בשנה, רק טיפש. אם הספר צ'יזבט, מה פתאום שאני אעשה דבר אחד ממנו? מה פתאום שאני נשק את המזוזה? מה פתאום שתהיה לי מזוזה? מה פתאום שאני אקח ילד בן 8 ימים ויחתוך לו חתיכה מהגוף? על מה? על איזה מישהו שימציא איזה פולחן פרימיטיבי לפני כמה אלפי שנים, אז אני מטומטם, אני אבוא ויחתוך לילד שלי חתיכה מהגוף? על סמך מה? או שזה אמת 100% וצריכים לקיים הכל, או שזה כלום ולא צריכים לקיים כלום, אין באמצע. כמובן שאנחנו אנשים ולא מלאכים, גם אם נרצה לקיים הכל, לא נוכל. אבל הכוונה שלי היא שאדם ירצה בכל כוחו לקיים הכל. כדי להגיע למצב הזה הוא צריך להיות משוכנע ב-100% שהתורה היא מבורא עולם. בואו נראה, ניתן כמה דוגמאות. יש לנו ווליום פה? איפה הוא? יש ווליום? כן, אני שואל, זה עובד? טוב, נמשיך. יום אחד מופיע אדון מוחמד מהמדבר לפני בערך 1400 שנה והולך לבני השבט שלו במדבר ואומר להם, אני הנביא החדש, באתי להמשיך את כל מה שהנביאים שקדמו לי עשו כאן עד היום. והמלאך גבריאל נתן לי ספר שנקרא הקוראן. הוא מביא עכשיו ספר. ואז חלק האמינו לו, חלק לא האמינו לו, והוא התחיל להרוג אותם, ואז לא הייתה להם ברירה בגלל שהוא הלך מאוהל לאוהל עם חרב, ולאט לאט התחיל האסלאם. ככה זה התחיל. היום יש לכם 1.5 מיליארד מאמינים בספר הזה שנקרא הקוראן. איך אפשר להוכיח ב5 דקות שהקוראן זה בלוף הכי גדול שהיה אי פעם? איך אפשר? ב5 דקות. להוכיח שוודאי הספר הזה לעולם לא ניתן על ידי בורא עולם. הנה, שימו לב, על המסך. כל הדברים שאני מביא כאן, מופיעים כאן עם המקורות בתחתית המסך. סורה זה מקום מסוים, פרק מסוים, סורה למשל, סורה 40, 36-37 זה הפסוקים שמופיעים בקוראן. מי שיש לו ספק ילך ויבדוק, ומי שאין לו ספק, יש כאן דיסקים שנקרא תורה ומדע בעברית DVD, ויש כאן, יש לי גם בוובסייט הרצאות שלמות על זה, וגם היה לי עימות עם פרופסור נוצרי קומר 3 שעות על הברית החדשה, כדאי לכם, הבאתי לכם כמה DVD פה, מאוד מומלץ לראות את זה, כדי שתראו איך הכמרים הכי גדולים בעולם מודים שהנצרות זה בלוף, כשמעמידים אותם עם הגב לקיר.
אין להם מה לענות. תכף תראו בעצמכם כמה מהדוגמאות. אבל לא שחס ושלום, לא שחס ושלום אני חושד שמישהו מכם יש לו איזו כוונה להתנצר או כוונה להתאסלם. לא. אז למה אני הולך לבזבז על זה 5 דקות מההרצאה? כי אני רוצה להראות לכל אחד מכם, נא להתרכז. אני רוצה להוכיח לכל אחד מכם איך בודקים ספר, אם הוא ניתן על ידי בורא עולם או ניתן על ידי אדם. איך בודקים? בואו נראה איך בודקים. דבר ראשון, כמה עדים היו למוחמד שהוא הביא את הקוראן? אף אחד. הוא בעצמו כותב, הוא בא יום אחד מהמדבר, אף עד לא ראה שהמלאך גבריאל נתן לו את הקוראן. ישר בתחילת האסלאם 50% ספק. או שנתן לו או שלא נתן. כבר מתחיל עם 50% ספק. עוד לפני שהתחלנו את הוויכוח. זה אין עוררין. כי אף אחד לא העיד שהוא קיבל את הקוראן. כשמתחילים לקרוא בקוראן, רואים שהקוראן לא רק שלא חולק על התורה, ולא בא לומר משהו נגד התורה, בדיוק ההפך. הקוראן אומר מפורש, אני ממשיך את ספר תורת משה, עבד השם. כל מה שמשה קיבל וכל שאר הנביאים, אני לא חולק עליהם בכלום. רק אני קיבלתי תוספת על כל מה שהנביאים. וישראל זה העם של השם, ואללה נתן להם את ארץ ישראל. דברים מדהימים. ולא כתוב שם מילה אחת שירושלים קדושה להם. כלום. להפך, כתוב בכמה מקומות בקוראן שארץ ישראל שייכת לעם ישראל. שאלוקים הוציא אותם ממצרים, הציל אותם מפרעה, הביא אותם לארץ הקודש, הגן עליהם 40 שנה במדבר, וכל שאלה שיש על הקוראן שלא יודעים את התשובה, צריכים ללכת לתורה ולבדוק מה אומרת התורה, כי התורה יותר reliable, יותר נכונה מהקוראן. זה כתוב בתוך הקוראן. תכף אני אראה לכם את הפסוקים. בתוך הקוראן כתוב. יש לך ספק על הקוראן? לך תבדוק בתורה. כיוון שהם אומרים שהתורה אמת, והם יודעים שהיהודים קיבלו את התורה לעיני מיליוני עדים, לא עד אחד, לא סיפור אחד, מיליוני עדים ראו שבורא עולם נותן את התורה לכל עם ישראל ביחד, כולם ראו ושמעו. אף אחד לא יכול לערער על כזה דבר שמיליונים עמדו שם. והם אומרים שהכל אמת, אם ככה הקוראן לא יכול להגיד משהו הפוך מהתורה, בגלל שזה אותו אלוקים. אלוקים לא טועה, כן? זוכר מה הוא כתב בחלק א'. שימו לב מה כתוב בתורה, בקוראן. כתוב כאן ככה, פרעה ואמן, אמן ופרעה והיועצים שלהם היו אנשי חטא. Can you cancel the screen? I'm just going to read it from here because I cannot keep looking around. Just eliminate it. Okay, I took it out. Just let me just bring it back to where it was. Bring me back this. אמן ופרעה היו אנשי חטא. נפגשו אמן ופרעה, ופרעה אומר לו לאמן, תבנה לי מגדל שאני אוכל לטפס לשמיים ולהביט לאלוקים בפנים ולומר לו שהוא שקרן. זאת אומרת, פרעה הרשע, ככה מופיע בקוראן, מבקש מאמן שהוא והיועצים שלו יבנו לו מגדל כדי שיעלה לשמיים ויגיד לאלוקים של עם ישראל שהוא שקרן. זה מה שכתוב בקוראן. אוקיי, גוד. תנק יו. סו, דבר מאוד מעניין. כמה שנים אחרי שפרעה מת, אמן נולד? מי יודע קצת היסטוריה? פרעה האחרון מת לפני 3,300 שנה. בסיפור יציאת מצרים, זהו, זה היה הסוף שלהם. מתי אמן נולד? 1,000 שנה אחר כך, בפרס בכלל. הוא במצרים היה, רק 1,000 שנה אחרי אמן בא לעולם. לעולם אמן ופרעה לא יכלו לשבת ולהיפגש ולדבר ביניהם. בגלל שבזמן שפרעה האחרון מת, רק בעוד 1,000 שנה יהיה בן אדם בשם אמן. אותו אחד שכתב את הקוראן, הסתכל בתורה שהיה אדם בשם פרעה, שהיה המלך של האימפריה המצרית, ראה שהיה היועץ של החשברוש שקראו לו אמן, חיבר בין שניהם והמציא סיפור. רק הטעות שלו הייתה שהוא לא ידע שהוא רק ייוולד בעוד 1,000 שנה. זו דוגמה ראשונה לטעות בספר של כמעט 2 מיליארד מאמינים.
מוכנים למות בשביל השטויות שכתובים שם. בואו נראה עוד כמה דוגמאות. הם, כמו שאמרתי לכם, לא מכחישים שום דבר מהתורה, להפך. באתר של החמאס כתוב דוד המלך עליו השלום. יעקב אבינו בסוגריים ישראל, הכל באנגלית. כנסו לאתר של החמאס, תראו. May peace be on him. על ישראל הם כותבים May peace be on him. כל הנביאים שלנו קדושים. כל התורה שלנו קדושה להם, פלא פלאים. באתר של הטרוריסטים הרוצחים הכי גדולים שיש. למה? הם לא יכולים להכחיש כזה מאורע שהיהודים קיבלו תורה בהר סיני. רק מה הם טוענים? שהם קיבלו עוד ספר. וחס ושלום, הקדוש ברוך הוא עזב אותנו ובחר בהם בגלל שאנחנו כבר קיבלנו שני צ'אנסים ונחרב בית המקדש פעמיים. רק מה הם לא יודעים? שבתורה יש הרבה הרבה הבטחות שהקדוש ברוך הוא מבטיח שהוא לעולם לא עוזב את עם ישראל. אפילו שחוטאים ומעניש אותם קשות, אבל לעולם, לעולם הוא לא עוזב את עם ישראל, כיוון שהוא נשבע לאברהם, יצחק וליעקב, שהוא יקיים את השבועה לזרעם לנצח. אף פעם הוא לא מחליף אותם בעם אחר. זה פסוקים מפורשים שאי אפשר לערער עליהם. לכן מה שהם אומרים זה שקר. בואו נראה עוד כמה דוגמאות. אשת פרעה מגדלת את משה. מי באמת גידלה את משה? בת פרעה, בתיה בת פרעה. אותו אחד שכתב את הקוראן טעה, עשה את בתיה אשתו של פרעה. מה קרה לאלוקים? הוא לא יודע מי זו בתיה? לא יודע אם זה אשתו או בת שלו? ואז ממשיכים את הסיפור וכתוב שם ככה: משה רבנו ואהרון, הייתה להם אחות שקראו לה מרים. מרים בת עמרם. מתי היא חיה? לפני 3,400 שנה. זה התקופה שמתואר בתורה. אחרי זה, בערך 1,300 שנה אחר כך, נולדה עוד מרים. מי זו המרים הזאת? אמא של יושקה. שמעתם על יושקה? ג'י-סי? שמעתם עליו או לא? ג'י-סי פני? אז אמא של יושקה, היא נולדה 1,300 שנה אחר כך. פתאום, כותב הקוראן, טעה טעות קריטית. לקח את מרים, אחות של משה רבנו, לקח את מרים אמא של ישו והפך אותה לאותה אישה. זה איזה פלא פלאים. כשמריה הביאה את התינוק בידה אל אנשי עירה, הרי היא הייתה בתולה מריה, כן? בעלה בא ואומר, מה קרה שאת בהיריון? ככה מתחילה הברית החדשה. אז היא אומרת, אף אחד לא נגע בי, בא אלוקים בחלום ועיבר אותי, כן? לכן הם קוראים לה בתולה מרי, right? אז עכשיו היא מביאה תינוק והיא בכלל עוד לא נשואה באופן רשמי. אז אומרים לה, אוי, מריה, דבר מוזר הבאת לנו. אוי, אחות אהרון, אבא שלך לא היה איש רב, אמך לא הייתה פרוצה. ומריה בת עמרם, מריה, אמא של ישו, פתאום נהייתה אחות של משה רבנו. שומעים? שהייתי לוקח את הילד הקטן שלי בכיתה א', הייתי אומר לו, אהרון, אני רוצה שתכתוב ספר בלוף. שתגיד שהקדוש ברוך הוא נתן לך ספר ואתה הנביא החדש, תמציא סיפור. הבן שלי בכיתה א' לא היה עושה כאלה טעויות. אני לא צוחק, זה לא הגזמה. אצלנו ילד בכיתה א' יודע מי זו מרים, יודע מי זה אמן, יודע מי זה פרעה, יודע מתי הם חיו. זה מלמדים כבר בפרי וני. אבל כותב הקוראן לא ידע את הדברים האלה. אז אני שואל אתכם, כמה עוד צריכים לבזבז על ספר שרואים בו כאלה טעויות שטותיות? כמה? והנה אתם רואים 1.5 מיליארד אנשים הולכים אחרי ההבל הזה ואין להם שום ספקות, רובם דתיים. אני אגיד לך איך זה. קודם כל, יותר מ-95% מהם הם בורים ועמי ארצות שלא יודעים קרוא וכתוב. זה שאתה רואה כמה משכילים מהם ב-CNN שהלכו לאוניברסיטה באנגליה או בצרפת או בארצות הברית, אלה גאונים ביחס לשאר העם. רוב הערבים בעולם, רובם הם פלאחים. במדבריות שלהם, בערב הסעודית, בכל המדינות האלה, הם בקושי יודעים קרוא וכתוב. הם באים בימי שישי למסגדים, מה שאומרים להם הם מאמינים, אין להם שום ספקות. הם יגידו להם צריך היום להתאבד, הם יתאבדו רובם. למה? אמונה עיוורת, לא שואלים שאלות. בתורה לא כתוב שצריך להאמין בקדוש ברוך הוא. לא כתוב כזה דבר. מי שאומר אני מאמין בקדוש ברוך הוא, יש בעיה גדולה במה שהוא אומר. בתורה כתוב שחייבים לדעת ב-100% שהוא קיים ומנהל את העולם והוא נתן לנו תורה. לא להאמין, לדעת. מה ההבדל בין אמונה לידיעה?
שאדם אומר אני מאמין ב-80% בבורא עולם, בעצם הוא אמר יש לי 20% ספק, נכון? אם אדם אומר אני מאמין ב-80% בספר, אז יש לו 20% ספק. עם 20% ספק קשה מאוד לקיים את חוקי הספר. כשאדם אומר בשפת המדע believing means not knowing, כשאדם אומר we believe, כשהמדענים אומרים we believe, כולם יודעים שהם לא בטוחים, אולי כן אולי לא, אבל בתורה לא כתוב ככה. בתורה כתוב וידעת למען תדעו, דע את השם אלוקיך וידעת היום למען דעת כל עמי הארץ. הכל בלשון ידיעה. כל הפעמים שבורא עולם פונה ליהודים בתורה הוא אתם חייבים לדעת שאני מנהל את העולם, נתתי לכם מספיק הוכחות כדי לדעת שאני הבוס, שאני נתתי לכם תורה, שאני בראתי אתכם ושיש חיי נצח. ברגע שאדם נפטר, הנשמה שלו הולכת לעולם אחר ושם היא לעולם לא מתה. רק חשוב מאוד לדעת מי היה אותו בן אדם. אם הוא היה צדיק, אם אפשר לכבות את הטלפונים, בבקשה, או להוריד אותם את הווליום, תודה רבה. אז בתורה כתוב שיש לאדם שני מסלולים. אם האדם הזה היה צדיק, פירוש הוא חי לפי חוקי התורה, הוא מקיים, הוא מקבל את הכרטיס שהוא נולד איתו. כל יהודי יש לו חלק לעולם הבא, כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא, אבל כדי לממש את הכרטיס צריך לעבוד, והעבודה היא לא קלה בעולם הזה. אדם לעמל יולד. כל החיים זה ניסיון, מהרגע שאדם נולד עד הרגע שהוא נפטר, כל רגע ורגע בחיים שלו זה ניסיון. איפה זה כתוב בתורה? כי מנסה השם אתכם. כי מנסה השם אתכם. אני כל הזמן מנסה אתכם. למה הניסיון? למה הקדוש ברוך הוא מנסה אותנו? מה כתוב מיד אחרי זה? להטיבך באחריתך. להטיב לך בסוף. אחרי שאתה תעמוד בניסיונות שלי, אז אני אטיב לך בסוף. בואו נתקדם הלאה. כל הפסוקים שאמרתי לכם, מי שרוצה אחרי ההרצאה, אני אראה לו בדיוק, אין לי עכשיו הרבה זמן לבזבז על זה. כל הפסוקים שאומרים שארץ ישראל שייכת ליהודים, כולם עם המקורות, הכל כאן. בסוף ההרצאה מי שרוצה יבוא וירשום. אם לא, הכל מופיע בדיסקים או בוויבסייט. הלאה. שתי דקות על נצרות, רק באופן כללי. בנצרות כתוב שיעקב אבינו ירד למצרים עם 75 איש. כולם יודעים שהקדוש ברוך הוא כתב בתורה שלנו, שזה חלק א', הם קוראים לתורה שלנו The Old Testament, והם קוראים לספר שלהם The New Testament, זאת אומרת הברית החדשה. יש ברית ישנה, ברית חלק א', חלק ב', ושם כתוב אצלנו בתורה שיעקב ירד למצרים עם 70 איש. מה קרה לקדוש ברוך הוא? לא זוכר כמה אנשים באו עם יעקב למצרים? איך פתאום כתוב בנצרות 75 איש? הייתם מאמינים שבנצרות כתוב שמערת המכפלה היא בשכם? הייתם מאמינים כזו שטות? כל ילד בעולם יודע שמערת המכפלה היא בחברון. ומה כתוב בברית החדשה? למערת המכפלה אשר בשכם. טעות חמורה. לא, אני לעולם לא נכנס להרצאה עם טלפון דלוק או ברינג. מי אמר שמותר לי להפריע לקהל? מי אמר שמותר כזה דבר? אנשים באים, תורכים, מסדרים, בסוף בא אחד והורס את הכל, שלא לדבר על ההקלטה שכבר נהרסה. כבר אי אפשר יהיה להכניס את זה בוויבסייט. אז כבר גמרנו, אז כבר הלך רוב הזכות. לא משנה, נתקדם הלאה. אז אני אתן לכם עוד דוגמה. שאומרים לנוצרים, מי האיש הכי חשוב בדת שלכם? כולם אומרים, יושקה. נכון? הוא המשיח שלהם, הם קוראים לו The Son of God. מה אמר להם אותו יושקה? בברית החדשה בספר מתיו פרק 5 פסוק 17. שימו לב דבר מדהים, אני אומר לכם זה פשוט לא יאומן. בחצי דקה כל הנצרות נגמרת. חצי דקה. אל תחשבו כי באתי להפר את התורה, הוא אומר לתלמידיו.
או הנביאים, או שבאתי לחלוק על הנביאים. לא להפר באתי, כי אם למלות, אני סך הכל בא רק להמשיך. הן אמנם אנוכי מגיד לכם, עד אשר השמיים והארץ יעברון, זאת אומרת, אפילו העולם ייארס, לא יהיה יותר שמיים וארץ, לא תעבור יוד אחת מן התורה. אי אפשר עדיין יהיה למחוק יוד אחת מהתורה. כן? כמה אותיות יש בתורה? 304,805 אותיות. אם תמחוק אחת מהם, כל הערך של התורה ירד לאפס. אין לה קדושה, אי אפשר לקרוא בה, אי אפשר לברך עליה, אי אפשר כלום. לא שווה כלום. ספר של 50,000 דולר, יודעים שחסרה בורות, כלום הוא לא שווה. זה שווה יותר. זה שווה 20 דולר. התורה אין לה כבר שום ערך, גם אי אפשר להשתמש בה. סתם, נשים אותה באיזה מוזיאון אולי. עוד אחת חסרה, זה כבר לא אלוקי. עוד אחת הוצאת מספר של בורא עולם, גמרנו, איבדת את כל הקדושה שלו, כי זה לא ספר שאדם כתב, נו, ביג דיל, אז חסרה עוד. גמרנו, זה כבר לא האמת של אותו בורא. שינית את זה. נגמר, הלך כל הערך. אפילו העולם יחרב, אומר להם יושקה, לא תעבור יוד אחת מן התורה. אף לא קוץ אחת. חלק מהיוד אי אפשר למחוק. כולם יקומו. לכן, כל המפר אחת מהמצוות הקטנות האלה, אפילו את המצוות הכי קטנות שיש בתורה, והורה כזאת לאנשים, וילמד אנשים אחרת ממה שכתוב בספר, מקולל יקרה במלכות השמיים. מי שישנה מצווה אחת מהתורה, יקולל על ידי בורא עולם. ואם הופכים דף אחד בברית החדשה, כתוב שהוא התיר לתלמידים שלו לחלל שבת. מה אמרת אתמול? שמי שישנה מצווה קטנה, לא שבת, שבת זה אותי ביני וביניכם, זה הברית עם בורא עולם. על מצווה קטנה, נגיד אחד לא רחץ ידיים, אני יודע, אכל לכם בלי נטילה, זה נקרא מצווה קטנה ביחס למצוות הענקיות שיש בתורה. אפילו זה, מי ששינה הוא מקולל. מה הוא עשה למחרת? באו התלמידים, התחילו לאיים עליו, רוצים לחתוך חיטה, אמר להם, אני מתיר לכם. אמרו לו, איך אתה מתיר? אמר, אני אדון השבת. מה בתורה כתוב? היה אחד צלופחד, המחלל שבת הראשון בהיסטוריה. משה לא ידע מה לעשות איתו, זה היה טרי, עוד לא היה חילול לשבת. פעם ראשונה שקרה כזה מאורע. פתאום היה צלופחד מקושש עצים. משה אומר לקדוש ברוך הוא, מה לעשות איתו? הקדוש ברוך הוא אמר לו, שבת זה ברית ביני לבין עם ישראל, זה מה שמחבר אותך ליהדות. אות אי ביני וביניכם, לדורותיכם, לנצח. אם אתה שומר את זה, אתה שייך לעם שלי. אם אתה לא שומר את זה, אתה חותך את עצמך ממני ואל תבוא אליי אחר כך בתלונות. אמר לו הקדוש ברוך הוא, קח אותו, תוציא אותו להורג, שכולם יראו מה צריך לעשות לאדם שמפר את בריתי. והנה בא הסן אוף גד ומתיר לכולם, יאללה, תחללו שבת. למה? רצו לפגוע בו. אז פתאום הוא התיר להם. בכל מיני דברים שטותיים, אין לנו זמן לזה. מי שממכם מוכן לתת על זה 3 שעות, זה מאוד מעניין. תראו שבסוף הקומר אומר, הכנסת אותי לבור, ואני לא יודע איך אני אצליח לצאת מפה אי פעם. אמרתי לו, הוכחתי לך שהנצרות זה בלוף. הוא לא אמר לו. אמר, אבל הלב שלי לא נותן לי לעזוב את זה. בואו אנחנו היהודים, עם ישראל, בואו נלמד ממנו קל וחומר. אתם יודעים מה זה קל וחומר? באנגלית אומרים needless to say. מה זה קל וחומר? אם אותו אחד 31 שנה הולך אחרי הבלוף הזה, עומד על במה לעיני 1,000 איש, ואומר, נכון, זה בלוף, אבל הלב שלי לא נותן לי לעזוב את הבלוף הזה. אנחנו שקיבלנו את הדת היחידה שהיא אמת, לעיני מיליוני אנשים, מה עשינו איתה? שמנו אותה על המדף ושכחנו ממנה. רוב היהודים בעולם, אני רוצה לשאול אתכם שאלות. 15 שנה אני מדבר כל לילה, כל פעם במקום אחר. 15 שנה אני שואל אנשים, ואתם יכולים לראות את זה בעצמכם באינטרנט, שזה לא שקר. אני שואל, ואנשים אין להם תשובה. אנשים מתווכחים אם התורה אמת, לא אמת, כן, גיל העולם, כל מיני ויכוחים. ואני תמיד שואל אותם שאלה אחת.
אכילה. ואני שואל שאלה אחת, ואני שואל אתכם היום, עם יד על הלב, אבל תשובה אמיתית. כל אלה שמתווכחים נגד הדת, בארץ, באמריקה, בכל מקום שהיא, מה שנקרא היום בימינו חילונים, מה זה חילוני? חילוני זה בא מהמילה חול. כל אלה שמתווכחים נגד הדת, מהחברי כנסת ועד היהודי הכי פשוט ברחוב, האם הם קראו את התורה פעם אחת בחיים? מאלף עטף את כל המילים והבינו רק את הפירוש המילולי הפשוט. פורגד הבד, אני לא מדבר על הסודות, על המדרשים, על הקבלה, על כל מה שמסתתר בפנים, גימטריות וקודים ובלי סוף סודות. אני לא מדבר על זה בכלל. אני מדבר ברמה של גנון, של גיל חמש. האם יש חילוני אחד היום בעולם שקרא את התורה מתחילתה ועד סופה, והוא מבין כל פסוק מה הפירוש המילולי שלו? עד לרגע זה עוד לא היה לי אחד כזה. 15 שנה, עשרות אלפי אנשים, באימיילים, בטלפונים, בהרצאות, אחד לא היה. אז אני שואל, אני דבר משהו מדהים, איך ייתכן שהאדם עומד לעיני קהל וכמעט כל שבוע זה חוזר על עצמו, ומתווכח ומזיע וצועק ומתעצבן וכותל את הדת ואת הרבנים, הכל, ובסוף עם יד על הלב הוא אומר, אתה צודק, אף פעם לא קראתי את התורה מאלף עד תיו, יודע קצת מפה, קצת מהעיתון, קצת שמעתי איזה חצי דרשה, יודע קצת מחבר מה ששמעתי, וזה הידע שלי. תארו לכם שאני הולך לכנס מדעני מוח, כל המנתחי מוח הכי מפורסמים בעולם עשו וויקנד בבית מלון, להתעדכן. אני נכנס, Ladies and gentlemen, you all fools, אני אומר למדענים, מי אני זה? אני אגיד לכם איך עושים ניתוח מוח, מה אתם מבינים בכלל? סתם אתם, השיטה שלכם פרימיטיביים, התחלתי לתת להם סתם איזה דרשה, איך אומרים? פתאום אחד מהם אומר, רגע, רגע, חכה, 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 לפני שמבזבזים עליך זמן, תראה את התעודה שלך. איפה היית בבית ספר? איזה אוניברסיטה? איזה מדיקל סקול? איזה בית חולים אתה עובד? כמה ניתוחים עשית? מה התשובה שלי? לא, לא, מעולם לא למדתי רפואה. איך זה נראה לכם? דבילי או לא דבילי? מה אתם אומרים? מה עושים לאחד כמוני במקרה כזה? זורקים אותו מהחלון. טיפש, מה אתה בא לבזבז לנו את הזמן? אתה ראית בחיים שלך מה זה מוח? מה אתה נותן לי נאומים על מוח? זה מה שאני שואל כל אחד ואחד מאיתנו, לא ממכם, גם אני בתוכו. מה אתה בא להקשות קושיות שאתה בעצמך מודה שמעולם לא למדת ברמה הכי בסיסית? אתה לא מבין כלום, אז מה אתה מקשה? אז בואו אני אגיד לכם כמה דברים שבטוח שלא שמעתם עליהם עד היום, בטוח. איך אני יודע שלא שמעתם? כי אחרי 15 שנה של ניסיון, אני רואה שכל אחד שאני אומר לו את הדברים האלה, הוא כבר לא אותו בן אדם יותר. כל החיים שלו משתנים. אנשים מתקשרים, אומר, שמע, אני לא נהנה לחיות כמו שחייתי, אני כבר מבין שכל רגע מהחיים שלי זה טעות. ועל טעויות בסוף משלמים. זה הנקודה פה, רבותיי, צריכים להבין מה אני אומר פה, חס ושלום, אני לא באתי להפחיד אף אחד, זה לא השיטה שלי ואני לא רוצה שאף אחד ילך פה בהרגשה לא טובה, הפוך, זה רק לדבר על האמת, ומי שלא משתכנע ירים את היד ואני אראה לו איפה כתוב מה שאני אומר. אני רק אומר דבר אחד, בתורה כתוב שהקדוש ברוך הוא ברא אדם והכניס בתוכו נשמה, וייצר השם אלוקים את האדם עפר מן האדמה. אדמה. למה כתוב וייצר? למה לא כתב ברא את האדם? על העולם כתוב בראשית ברא את אלוקים את השמיים ואת הארץ. אבל האדם לא כתוב ברא את האדם, כתוב יצר את האדם. מה ההבדל בין ברא ליצר? זה שפה אלוקית. אצל אלוקים אין סתם מילה שונה, אין פה כזה דבר מילה נרדפת, כמו שלמדנו באלף דלת גורדון. אין את זה בתורה. בתורה כל מילה יש לה ייחוד. בתורה כתוב ככה. כל מקום שכתוב ברא, ברא, פירושו יש מאין. לא היה כלום, אלוקים עשה הוקוס פוקוס, ועכשיו יש משהו. לא היה כלום, לא היה חומר, לא היה כלום, לא חומר גלם, כלום. פאק, נהיה משהו. נהיה סלעים, נהיה מים, לא היה. נהיה, עכשיו נהיה. זה נקרא ברא.
זה עוד לא היה לי. פעם ראשונה במרטל ביץ'. עכשיו אני מתחיל להבין איפה הגעתי. בסדר. היה לי הרבה דברים מוזרים, אבל זה עוד לא היה לי. בסדר, מתקדמים. בחורף כולם יהיו ככה, לא יהיה טלפון. אוקיי, בסדר. נו, בקיצור, שמעו טוב. מה זה יצר מלשון צורה? היה חומר גלם ועשו ממנו צורה. יש עץ, עשו ממנו שולחן. כן? יש סלע, עשו ממנו קיר. זה נקרא יצר. לקח חומר גלם ועשה לו צורה. האדם, לא כתוב ברא, כתוב יצר. וייצר השם אלוקים. הוא לקח חול, לקח ברזל, לקח מים, לקח את כל מה שיש בגוף האדם, ועשה מהם צורה. ומה כתוב על הנשמה? גם כן לא כתוב שהוא יצר אותה. מה כתוב? ויפח באפיו נשמת חיים. הנשמה הזאת הייתה באיזשהו מקום. הוא לקח אותה והכניס אותה בנחיריים של אדם הראשון. ומהנשמה הזאת התפצלו כל הנשמות שיש בעולם היום. כל אדם שעולה, חי, מדבר, אוהב, שונא, בוכה, כל התכונות הרוחניות באות מהנשמה המקורית של אדם הראשון. במשך 2400 שנה, מהרגע שנברא האדם וחווה והילדים שלהם וכל הנכדים והנינים וכולי, 2400 שנה, כל העולם הזה מלא באנשים שאין להם בכלל מושג מה הם עושים פה. עובדי אלילים, משתחווים לפסלים, לשמש, לירח. יום אחד מגיע האדם בשם אברהם ומתחיל לשאול שאלות. מה אני עושה פה? הבורא עולם שם אותי פה. מה התכלית של הבריאה הזאת? האם ייתכן שאני נבראתי לאכול? לא ייתכן. אם נבראתי לאכול, הייתי נברא שימפנזה בג'ונגל. גם הם אוכלים ונהנים מהאוכל. הייתי נברא כלב. כלב מאוד נהנה מהאוכל שהוא אוכל, הוא פותח את הפח זבל, קורע את השקית, ואוכל שאריות של סטייק או של פיצה, לא יודע מה שיש שם. הוא לא מרגיש שהוא אוכל שאריות, הוא נהנה מהאוכל. אם תכלית בריאת האדם הייתה לאכול, האדם היה יכול להיות כלב או חתול או קוף. אין שום הבדל, גם הם נהנים מהאוכל. לא היה צריך להיות אדם אינטליגנט. אם תכלית בריאת האדם הייתה להתחתן ולהביא ילדים, גם כן לא צריך להיות אדם. יכול להיות קוף וקופה, היא מזיזה קצת הזנב, הוא עושה קצת את עצמו איזה מאצ'ו, אחרי 10 דקות יש להם ילד. בלי כל הפוזות וזה, טבעת נישואים, לקחת מקום, אולם, הכנה, כל הדבר, אין את כל זה. אין, מכיר אותה, היא מזיזה את הזנב, הנה, מחר יש להם כבר שימפנזה קטן, קופץ על העצים, שחק כדורסל. זה מה שיש. אז בשביל מה צריך להיות אדם אינטליגנט? בשביל להביא ילדים צריך להיות אינטליגנט? גם כן לא. אם התכלית הייתה להיות עשיר, למה 99% מהאנשים בעולם עניים? 99% מתוך 6.4 מיליארד, קרוב ל-6 מיליארד, לא גומרים את החודש, בקושי, בשיניים. תלכו לאפריקה, תלכו לכל ארצות ערב, אפילו בישראל 80% בקושי גומרים את החודש. אף אחד לא מיליארדר, יש כמה מיליארדרים, 20-30 משפחות, וכל השאר עמך. כל מקום, אמריקה, רוב 50 מיליון אמריקאים אוכלים מפוד סטמפס. 50 מיליון. זאת אומרת, רוב האנשים בעולם עניים. אם התכלית הייתה להיות עשיר, אז למה הבורא לא עשה את כולם עשירים? אם התכלית הייתה ליהנות מהעולם הזה, ליהנות מהעולם הזה, למה רוב בני האדם אין להם יום אחד של הנאה? צרות, בעיות, כולסטרול, מחלות לב, ילדים, סמים, גירושין. כמה צרות יש לאנשים, בלי סוף. עשירים, עניים, כולם סובלים. אז זה לא התכלית. אז מה התכלית? אז אברהם שאל את כל השאלות האלה עוד לפני שהייתה תורה. ואז הקדוש ברוך הוא ראה שאברהם ראוי, והוא התחיל לתת לו ניסיונות, 10 ניסיונות קשים. רק בניסיון העשירי, הקדוש ברוך הוא אומר לו, אתה ידעתי כי ירא אלוקים אתה. שומעים? 10 ניסיונות קשים, רק בעשירי. אנחנו קוראים את זה כל בוקר בתפילה, מי שיודע על מה אני מדבר. אתה ידעתי כי ירא אלוקים אתה. מה קרה? 9 ניסיונות לא הספיקו עד עכשיו? אתה רואה שלא. בעשירי הקדוש ברוך הוא אמר לו, אתה ראוי שאני אדבר איתך, ואתה ראוי להפיץ את האמונה בעולם. כל 3 הדתות העיקריות בעולם באים מאברהם אבינו.
האסלאם, הנצרות והיהדות, שלושתם השורש שלהם זה אברהם. כמעט כל העולם. ואז ממשיכה התורה מתקופת אברהם בערך עוד 200 ומשהו שנים עד שמגיעים אברהם, יש לו יצחק, יש לו יעקב. יום אחד יעקב יורד למצרים, 210 שנים הצאצאים שלו עבדים במצרים, עד שבא סיפור יציאת מצרים. עכשיו, איך אני יודע ב-100% שכל מה שאמרתי לכם אמת? איך אני יודע שאנחנו בתור יהודים באמת העם הנבחר, ובאמת קיבלנו תורה בהר סיני, וזה לא עוד שסבט? אולי משה, להבדיל חס ושלום, כן? אולי הוא עשה את מה שמוחמד עשה. מוחמד בא ואמר שהמלאך גבריאל נתן לו קוראן. אולי משה יום אחד בא וסיפר סיפור, ועכשיו כולנו הולכים אחרי התורה הזאת. איך אני יודע שזה באמת היה? 5 דקות של ריכוז, זה שווה לי את כל הנסיעה הזאת לפה. עכשיו, 5 דקות, פליז, כל אחד ישמע מילה במילה מה אני אומר. כשדרשן מביא ספר לקבוצה של מיליוני אנשים, והוא רוצה לשכנע אותם שכולם יחיו לפי ההוראות של הספר הזה. כל האנשים, אני רוצה שכולכם תחיו לפי ההוראות של הספר הזה. הדרשן, שהוא יודע שהוא נוכל, הרי הוא יודע שאלוקים לא נתן לו את זה, הוא ישב אתמול במטבח וכתב את הספר. אם הוא בלופר, אנחנו עכשיו יוצאים מתוך נקודת הנחה שיש ביניכם אנשים שאולי חושבים שמשה המציא את התורה, שבאמת הוא לא דיבר עם השם, שבאמת זה לא מאלוקים, זה סתם מישהו המציא, ולכן למה נהיה דתיים? בטח שלא. אבל בואו אנחנו נוכיח עכשיו 100%, לא 99%, 100% שאלוקים נתן לנו את התורה ואנחנו היחידים שיש לנו אמת. מה נשאר אחרי זה? לחיות לפיה. שלא נפסיד את חיי הנצח חס ושלום. כי התורה זה כרטיס לחיי נצח, לנצח נצחים. נצח נצחים של תענוגות לנשמה. לפני שאני נותן את ההוכחה, אני רוצה שתבינו מה זה עולם הבא. אם ניקח את כל התענוגות של כל האנשים שחיו אי פעם בכדור הארץ, שומעים? אי פעם, כל האנשים שנולדו, מה היה להם? כסף, ספורט, אוכל, נשים, בתים, טיולים, ילדים, מה שאתה רק רוצה. של עשרות מיליארדי אנשים, תחבר הכל, תעשה ער עד השמיים של תענוגות. הכל ביחד. המון, לא? המון של הנאות, לא? תכשיטים ומסיבות ומה עוד? כל מיני מטעמים ומה שאתה רק רוצה. כל זה ביחד לא ישווה לשכר של יהודי צדיק אחד בעולם הבא של שעה אחת. שעה אחת. של השכר של יהודי שומר שבת, מניח תפילין, אוכל כשר, חי עם אשתו בקדושה, לא השם ירחם מה שקורה היום בעולם, מגדל את הילדים שלו להיות יהודים טובים. אחד כזה נקרא צדיק. שעה אחת של שכר של אותו יהודי, רבותיי צריכים להבין מה אני אומר פה, זה דברים רציניים, אני צריך להוכיח. שעה אחת שלנו, של אחד מאיתנו שמנסה לשמור תורה ומצוות בעולם הזה, ויום אחד יעזוב את העולם, שעה אחת שבורא עולם ייתן לנו מתוך הנצח נצחים, שזה אין סוף, כבר יותר כיף מכל מה שאי פעם היה פה בעולם הזה ואי פעם יהיה. איפה זה כתוב? בתורה. אז עכשיו צריך להוכיח שהתורה היא אמת מבורא עולם, ואז נגמר הוויכוח. זה כל מה שצריך. מה כתוב בתורה? יפה שעה אחת של קורת רוח בעולם הבא מכל חיי העולם הזה. כל העולם הזה ביחד לא ישווה לשעה אחת של הנאה של יהודי בעולם הבא. זה מקום אחד. איפה עוד כתוב את זה? איפה בתורה כתוב שיש עולם הבא, שיש נצח, שיהודי הולך לקבל אין סוף של תענוגות על זה שהוא שמר כמה מצוות כל יום? איפה זה כתוב? ככה כתוב. למען ענותך, אני נותן לכם קשיים, ניסיונות, עינויים, אין פרנסה, יש פרנסה, אין שידוך, בעיות, לא יכול להביא ילדים, כן יכול,
הביזנס נפל, השותף גנב, אין סוף בעיות. למען ענותך, ענות זה מלשון עינוי, לנסותך. אני נותן לך מכות, קשיים בחיים, כל שבוע, כל שבועיים, משהו חדש, כי אני מנסה אותך. מה אני צריך לנסות אותך? להטיבך באחריתך. מה זה אחרית בעברית? סוף. כיוון שאני הולך להטיב לך בסוף שלך, אחרי שתמות, אין, בעולם הזה אף אחד לא, לא ראינו צדיק שיום אחד, 5 שנים לפני שהוא מת, פתאום מתחילים לתת לו פרס. אין כזה דבר, הפוך. צדיקים בסוף ימיהם סובלים, עיוורים, לא יכולים ללכת, כיסא גלגלים, סכרת, בעיות, צרות, האישה נפטרה. לא חסר גם לצדיקים בעיות, כן? לא ראינו בעולם הזה שמקבלים שכר, ואנחנו הרי יודעים שהקדוש ברוך הוא לא שקרן. כתוב, אני אל האמת והצדק, אשר לא יישא פנים ולא ייקח שוחד. נאמן לשלם לאוהביי, לשומרי מצוותיי, לאלף דור. אני נאמן לשלם למי ששומר את המצוות שלי, הוא אוהב שלי. אני מעוניין להטיב לו. אז מה כתוב? כתוב, כי מנסה השם אתכם לראות, הישכם אוהבים את השם אם לא. אני מנסה אתכם כל יום לראות אם אתם באמת אוהבים אותי או לא. עכשיו, מי נקרא אוהב השם? אחד שמנשק את המזוזה כל יום? אני ראיתי מלא גויים שמנשקים את המזוזה שנכנסים לחנות של יהודים. אני פעם אחת, חבר שלי מאיר מהירקות, יש לו שווקים של ירקות במנהטן. הוא מכר אחד מהם לסיני, ואמר לי, לך תאסוף את המזוזות, הסיני כבר לקח את המקום. באתי לשם, הסיני התחנן אליי בדמעות להשאיר את המזוזות, הוציא חבילה כזאת של מאות דולרים. המאץ' רבי, המאץ'. אמרתי לו, לא, it belongs to the synagogue. I'm also religious, הוא התחיל לצעוק, הסיני. Leave it, leave it, how much? עד שהורדתי את הראשונה ואת השנייה, הוא רץ לבייסמנט, הוציא את כל האחרות והחביא אותם. נלחם על המזוזות. אז מה זה אומר? מי נחשב אוהב השם? אחד שאומר כל יום אני אוהב השם, משתבח שמו, מדבר יפה, או אחד ששומע לו? בתורה כתוב, מי ששומע בקולי הוא אוהב שלי, ומי שלא, הוא לא אוהב שלי ולא בטיח. עכשיו מה שנשאר להוכיח שהתורה באמת ניתנה לעיני מיליוני עדים והתורה שלנו היא המקורית. בואו נראה. כשאדם רוצה לביים ספר, לבלף, לבוא למיליונים של אנשים, להגיד אלוקים נתן לי את הספר הזה ואני הנביא. כולכם חייבים לשמוע בקולי כי אני הנציג שלו. שאני בא לבלף אתכם עכשיו, בוא נדמיין רגע מצב שאתם כולכם עכשיו פעם ראשונה רואים אותי, ואני הבאתי ספר, ואני טוען שאלוקים נתן לי את הספר. מה האינטרס שלי? לתת לכם ספר קל או ספר קשה לביצוע? איזה ספר אני אמציא? ספר שכולם יגידו, לכיפק, מה הבעיה? 5-6 מצוות? יאללה, בסדר, אנחנו איתך, לא? מה פתאום אני אביא ספר עם 613 מצוות? שאלה ראשונה. כבר לא מתקבל על הדעת. 613 מצוות? כאלה קשות? שאלה ראשונה. שאלה שנייה, אם כבר עשיתי שטות והבאתי 613 מצוות, מה אני צריך לדאוג? שה-613 מצוות יהיו הגיוניות בשכל אנושי, או שיהיו דווקא נגד ההיגיון של האנשים? מה יהיה לי יותר קל לבלף אתכם? שכל המצוות מובנות ואתם מבינים את ההיגיון שלהם, או ש-80% מהם אתם לא מבינים מאיפה זה נפל? מה זה? לא מבינים, זה לא הגיוני. מתי יהיה לי עבודה יותר קלה בבלוף? שאתם תבינו את המצוות או שלא תבינו? שתבינו, נכון? 80% מהמצוות של התורה, לא רק שהן לא מובנות בהיגיון, הן נגד השכל האנושי. נגד השכל האנושי. למשל, יש מאות מצוות של קורבנות. בן אדם חטא, הורגים כבש. חג, 70 פרות שוחטים. עכשיו, כל יום מיליוני דולרים. רק עוד פרים, כבשים, עוד אחד ועוד אחד, כל היום. 300 דולר, 700 דולר, 5,000 דולר, פרה כמה עולה היום? 10,000 דולר. עוד 70 פרים, 700 אלף דולר, רק בסוכות. מבחינת כסף. מה הורגים את הפרות? צריכים אותם, מה זה? זה ביזנס, זה כסף. מה אתה עכשיו כל יום שוחטים, שוחטים, שוחטים? דבר שני, עכשיו שחטת, מה אתה לוקח דם, שם על האוזן של הכהן? מה השטויות האלה? עזוב אותנו מזה, מה? שם לו פה דם, שם לו ברגל,
הוקוס פה, מה זה כל זה? מי מבין? מה מבינים? אתן לכם עוד דוגמה. עכשיו אדם הולך ביער, ראה קן של ציפור. קן עם שני גוזלים קטנים שנולדו לפני שעה. מה אומרת התורה? תעלה על סולם, תעיף את היונה, תיקח את הגוזלים האלה, שים אותם על הרצפה בחורשה באיזשהו מקום למות, בזכות זה תאריך ימים בעולם הזה ובעולם הבא. למען יאריכון ימיך, כי יקרא לך כן ציפור, בלכתך פסוקים מפורשים, שלח תשלח את האם ואת הבנים תיקח לך, למען יאריכון ימיך. אז עכשיו אני שואל אתכם, אני באתי לבלף אתכם, מה תעשו לי שתפתחו את הספר ותראו שאני ציוויתי אתכם להרוג יונים ולשלוח אותם ולהרוג את הגוזלים? תזרקו עליי ביצים, תגידו זה מטורף, זה משוגע, לא? פתאום אתם פותחים, רואים פעם בשנה, שבעה ימים אסור שיהיה פירורי לחם בבית. תזרער, תבדוק עם נר, ככה שאין פירורי לחם, שבטעות רק מצות לאכול. מה אכפת לך מה אנחנו אוכלים? אתה רוצה שלא נגנוב? מבינים. אתה רוצה שלא נרצח? מבינים. אתה רוצה שלא נאנוס? מבינים. אתה רוצה שניתן צדקה לעניים? מבינים. כל זה זה הגיוני. אבל 80% מהמצוות שהבאת לנו הם נגד השכל? בוא נהרוג אותך לפני שיהיה מאוחר. והנה אנחנו רואים שכולם קיבלו את המצוות וכולם נהיו דתיים ברגע. צריכים להבין מה קרה פה. אבל זה נהיה הרבה יותר יפה. הכינו בשר לחג השבועות. מתי קיבלנו תורה? חג השבועות. חג השבועות. הכינו כדי להכיל מיליוני יהודים צריך אלפי פרות. אמרתי לכם, כל פרה זה בערך 10,000 דולר, ובמיוחד במדבר קשה להשיג. אז עכשיו צריכים כמה בשר כדי להכיל מיליוני אנשים. יורד אדון משה מאיפה שבא, מביא את הספר, פותחים את הספר, מה מתברר? כל הבשר שטרחנו 3 ימים להכין, הכל הולך לפח. למה הכל הולך לפח? כי אין את מוסטפה ואת אחמד למכור להם את הבשר, חלל. חלל מית, אין חלל מית במדבר, למה? עוד לא היה אסלאם. אסלאם זה רק עוד 2,000 שנה יתחיל הבלוף. אז בינתיים כל בשר שהוא לא כשר לפי התורה צריכים לזרוק, לכלב תשליחון אותו. אז עכשיו פתאום מתברר שמיליוני דולרים צריכים לזרוק לפח. למה? כי שחטו את זה בסכין רגילה. הסכין של שחיטה צריכים לבדוק שאין עליה גבשושיות, בודקים בשמש, צריכים לדעת איפה לשחוט, צריכים לבדוק את הבהמות. כל זה לא נעשה, כי עוד לא הייתה התורה. עכשיו התברר שאת כל הבשר צריכים לזרוק לפח. אבל דבר מעניין, זה הסיבה שבשבועות אוכלים מאכלי חלב. ידעתם? 3,320 שנה, כל היהודים בעולם בשבועות אוכלים מאכלי חלב. גבינה, בורקס גבינה, למה? בגלל שלא היה מספיק זמן להכין בשר חדש. כדי לשחוט פרות חדשות, קודם כל לשחוט אותה. להוריד לה את האור, לשים מלח כדי שכל השתן וכל הדם יצא החוצה. זה תהליך של שעות על גבי שעות. זה יום עבודה, אין זמן, ערב חג. הלכו מהר לפרות, לכבשים, לקצו קצת חלב, עשו קצת חביתה, כל מה שיכלו לעשות מאכלי חלב, זה מה שאכלו בחג. אף חג אחר לא אוכלים מאכלי חלב. אבל בשבועות כולם אוכלים מאכלי חלב בגלל שלא היה מה לאכול, רק חלב. אבל it's getting even better. חכו, תראו איזה יופי. אם אני רוצה לבלף אתכם, הדבר האחרון שאני רוצה זה שתסנו אותי. הדבר האחרון שאני רוצה זה שתהיו ממורמרים. הנה פותחים עם ישראל את התורה, ומה הם מגלים? חשכו עיניהם. למה חשכו עיניהם? כי עד עכשיו היה מותר להתחתן עם דודה שלך. אבא שלך בן 40, אתה בן 20, אבא שלך יש לו אחות צעירה בת 18, מהמשפחה, כמו שהיום מתחתנים בני דודים, אז התחתנו עם דודה. היא דודה שלי והיא בת 18 ואני בן 20, מה הבעיה? אני התחתנתי איתה, עכשיו יש לנו כבר 10 ילדים. פתאום יורד אדון משה, מביא לנו תורה, ומה כתוב שם? ערווה דודתך, לא תגלה דודתך, היא אסור לך לגעת באצבע שלה. מה זאת אומרת? אשתי? יש לי 10 ילדים, עכשיו זה לא 1-2, מדובר כאן על 10,000 משפחות שהולכות להתפרק ברגע בגלל שאדון משה הביא תורה.
עכשיו תגידו לי, אנשאללה, בואו נהיה אמיתיים. האנשים האלה, מה יותר מסתבר? שהיו אומרים, מהר, מהר נהרוג אותו לפני שיהיה מאוחר? או שיגידו, קרן אדון משה, נעזוב את האישה, את הילדים, שילך הבית, אין שום בעיה, אני כבר לא אוהב את אשתי. מה אתם אומרים? מישהו היה מסכים להיות פתאום דתי? אז אני רוצה לשאול שאלה. מדוע מיליוני אנשים שהיה להם את כל הסיבות שבעולם לא להסכים לקבל את התורה, כולם קיבלו אותה. עד לפני 200 שנה היה כמעט בלתי אפשרי למצוא יהודי חילוני. אתם יודעים קצת היסטוריה או לא? אני אראה לכם ספרים מהארכיון בתמונות בשחור לבן שלפני השנה, לא 200. לפני 100 שנה היה חילוני. מאוד מאוד קשה שלא היה, תמיד, בדור המילים היו. אבל היה כל קהילה בישראל, ספרדים, אשכנזים, איפה שלא הלכת, מי היה ראש הקהילה? הרב. מי על חוקי הגויים? איזה בשר? לא קונים, לא בשר לא כשר. רק קשה בכלל. מתי חילקו על כול? בתקופת משה מנדלסון. היה רב אורתודוקסי באירופה, שאפשר ללכת לאוניברסיטה. אפילו שאני עמד בישראל הגמרא והכל, מה יזיק אם נלמד מה שהגויים מלמדים באוניברסיטה? 20 שנה אחרי שהוא נכנס לאוניברסיטה, כל הבנים שלו התחתנו עם נוצריות והתנצרו. זה תוך דור אחד. בחייו הוא ראה את נכדיו כולם נוצרים. כי יהודי שמתחתן עם גויה, הילדים לא יהודים. הבא מן הגויה קרוי בנה, לא בנך. אין לך יחוס אליו, בעולם הבא אתה לא רואה אותו יותר. הילד הזה הוא לא שלך. לכן, מה אתה רואה פה? שבחייו הוא כבר ראה איך הילדים שלו התנצרו והתחתנו עם נוצריות. ואז, כעבור 100 שנה, 80% מיהדות אירופה התבוללו לחלוטין עד שבאה השואה הנוראית שאת השאר כבר אנחנו יודעים. בארצות הספרדים, עד לפני 100 שנה כמעט ואי אפשר היה למצוא חילוני. מתי התחילה החילוניות אצל הספרדים? לפני 100 שנה בעיראק. התחילו לשלוח לשם, פתחו בית ספר אליאנס. חילונים, בנים ובנות ביחד. אחר כך בפרס, אחר כך בולגריה, יוון, כל מיני מדינות כאלה, לאט לאט הכניסו לשם תרבות הגויים. זאת אומרת, עד לפני 200 שנה, במשך 3,100 שנים, כמעט ולא היה כזה דבר חילוני. כמעט ולא היה. מה קרה פתאום היום, מתוך 13.2 מיליון של עם ישראל, סך הכל 13.2 מיליון בכל העולם, בערך 70-80% לא שומרי שבת. הדור הזה שנולד אפילו לא יודע מה זה שבת. כמה יהודים יודעים שבתורה המצווה של שבת מופיעה 12 פעמים, יותר מכל מצווה אחרת? כמה יהודים יודעים שבעיני הקדוש ברוך הוא שבת אפילו יותר חשוב ממצוות כמו לא תרצח? כמה יהודים יודעים את זה? מי ידע את זה עד היום שירים את היד? יש כאן מישהו שידע שבעיני הבורא לחלל שבת זה יותר גרוע מרצח? יש פה מישהו שידע כזה דבר? איך אני יודע את זה? לפי העונש. לפי העונש יודעים מה גודל העבירה. העונש של רוצח פחות מהעונש של מחלל שבת בתורה. על רוצח לא נאמרו דברי גנאי כמו שמופיעים על מחלל שבת בתורה. וחוץ מזה יש המון המון דברים. על רצח מופיע 3 פעמים. על שבת 12 פעמים. על לא תרצח לא נאמר אותי בני וביניכם. אבל על שבת נאמר ושמרו בני ישראל את השבת. מה אנחנו אומרים בקידוש? מדקלמים ואפילו לא שמים לב מה אומרים. מה אומרים? מחזיקים את הכוס של הקידוש ואומרים ושמרו בני ישראל את השבת לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. מישהו פה מבין מה פירוש המשפט ברית עולם? מה זה עולם? לעולם. מה זה לעולם? לנצח. ברית נצחית. בין מי למי? בין רבין לערפאת? בין מי למי הברית הזאת? ביני? מי מדבר פה? מי מדבר? בורא עולם. ביני ובין בני ישראל אות. היא לעולם. אות. מה זה אות? סימן.
כל עוד יש שלט, החנות בביזנס. אין שלט, כבר אתה out of business. כולם יודעים. שומעים? עכשיו, מה פירוש המשפט? מה זה אות? אני רוצה להגיד לכם סוד יפה. המילה שבת מורכבת משלוש אותיות. שין בטף, שבת, ברית תפילין. שין בטף, שין שבת, בית ברית מילה, טף תפילין. מה מיוחד בשלושת המצוות האלה? אלה שלושת המצוות שנאמר עליהם אות היא ביני וביניכם. על תפילין נאמר והיה לאות על ידיך. על ברית מילה כתוב והיה לאות בבשר עורלתכם. שומעים? איפה שהעורלה, שם זה אות, שאתה יהודי. ומה האות הכי חשובה? אות היא ביני וביניכם. לדורותיכם. מה כתוב בהמשך? רבותיי, עוד פעם אני חוזר, פליז, לא להיפגע ולא לקחת את זה אישית. אני לא מדבר על אף אחד באופן אישי, אני גם לא מכיר אף אחד פה. אני רק אומר לכם מה כתוב 12 פעמים בתורה, אתם לא חייבים להאמין לי. תלכו ותקראו. ואני יודע שרוב הרבנים בעולם, מחילה שאני אומר את זה, אין להם אומץ להגיד את זה. למה? כי במקום שהקהל יעריך אותם, שהם מנסים להציל אותם, הקהל כועס. מה הוא אומר לי כאלה דברים? אבל אני לא אומר, אני לא אומר כלום, אני רק קורא. מי שלא מאמין שיבוא עכשיו, אני אפתח לו איפה זה כתוב, 12 פעמים, יש לי את זה, הכל שלי הרצאה שלמה, הנה יש כאן דיסק, שבת, עם כל המקורות. מה כתוב מיד אחרי זה? ברית עולם, ביני ובין בני ישראל, אות היא לעולם. כי ששת ימים עשה השם את השמיים ואת הארץ וכל אשר בם, וביום השביעי שבת והיא נפש. על כן ברך השם את יום השבת ויקדשהו, אנחנו אומרים בקידוש. מה ההמשך של הפסוק? אני מפחד קצת להגיד את זה, אל תיכסו עליי, אני שוב מתנצל. כתוב מחלליה מות יומת. כל פעם שכתוב בתורה מות יומת, זה כתוב על העולם הזה ועל העולם הבא. מות בעולם הזה, לא עלינו, לא עלינו מיליון פעמים, מות יומת לעולם הנצח. מות יומת, כמו שכתוב חיו יחיה. כתוב מי שחוזר בתשובה, ככה כתוב, חיו יחיה, חיו בעולם הזה, קודם כל יציל את עצמו ממוות פיזי, אבל הכי חשוב יחיה לנצח. איך אנחנו יודעים שכל פעם שבתורה כתוב על חיים, מדובר על חיי נצח? איך יודעים? אולי מדובר על חיי הגוף, 70 שנה פה. איך אנחנו יודעים שבתורה כתוב חיים, הכוונה חיי נצח? למה? כתוב, אם תלכו בחוקותיי, ושמרתם את מצוותיי ועשיתם אותם לעשות. רבי, אני דתי בלב. מספיק. אני אוהב את השם, אוהב את התורה, תורם קצת לבית הכנסת, בא פעם בשנה. גם זה משהו. אני דתי בלב. סבא שלי היה רב בסוריה. אתה יודע איזה מקובל סבא שלי היה, או אבא שלי? בסדר, סבא שלך בגן עדן, אני משה רבנו. השאלה מה יהיה איתך? אין פה דיסקרימינציה. מה אתה חושב שאתה, בזכות שסבא שלך היה צדיק, אז אתה קיבלת פרס? אם סבא שלך היה רשע, אתה לא מקבל עונש. ואם הוא היה צדיק, גם אתה לא מקבל פרס. כי איש לפי מעשיו, כל אדם לפי מעשיו, איש בחטאו יומת כתוב. לא יומתו אבות על בנים, לא יומתו בנים על אבות, וכו' וכו'. תראו מה כתוב. למען תחיה, אתה וזרעך אחריך עד עולם. לא, לא, מה קרה? מישהו התעלף? מה קרה? כן, ממש. אוקיי, הלאה. למען תחיה, שומעים? למען תחיה אתה וזרעך עד עולם. עכשיו אני שואל אתכם שאלה, רבותיי, לא לאבד את הריכוז. מה זאת אומרת למען תחיה? אני חי עכשיו גם. נגיד אדם עכשיו עושה מה שבא לו, הוא חי או לא חי? חי או לא חי? אני שואל אתכם, נו, סיני בסין שמשתחווה לבודה, הוא חי או לא? כן. כלב שהולך ברחוב, הוא חי או לא חי? אדם שלא דתי, הוא חי או לא חי? אבל בתורה לא כתוב ככה. מה כתוב בתורה? אם תשמרו מצוות, תחיו. למען תחיו, שומעים? עוד פעם. אם תשמרו מצוות, אתם וזרעכם תחיו לעולם. ככה כתוב. רק דבר אחד נשאר לי להוכיח, ובזה נסיים. כי אני יודע שאנחנו מוגבלים בזמן. אף אחד לא חייב להאמין לי.
יש כאן דיסקים עם המקורות, לך ותבדוק, פתח את התורה ותראה מה כתוב. מיד איפה שכתוב לא עלינו מות יומת, מה כתוב? ונכרתה הנפש ההיא מהמאה, מישראל. במקום אחד כתוב מישראל, ונכרתה הנפש. מה זה נפש? לא הגוף, נשמה. ונכרתה, חס ושלום, חס ושלום, פחד להגיד את זה. ונכרתה, הוא מפסיד הכל. הוא נולד עם כרטיס לעולם הבא, ובפועל איבד את הכל. בזמן השואה, הנאצים היו עושים משפטים בשבת. היו מושיבים שופט יהודי, השוטרים היו יהודים, הכותב של הפרוטוקול היה יהודי, והנאשמים כמובן יהודים, והקהל גרמנים. ככה היו עושים כל שבת בגטאות, במחנות. יום אחד מביאים אישה אחת בערך בת 70, שדנים אותה עכשיו על זה שהיא זרקה לחם ליהודי בתוך המחנה עבודה. תפסו אותה כביכול, רוצים לדון אותה למוות. שואל אותה השופט היהודי, גברת, האם זו עד שזרק לחם לתוך מעבר לגדר? היא לא עונה. חמש פעמים השופט היהודי שואל אותה, והיא לא רוצה לענות. הגרמני איבד את הסבלנות שלו, אמר לו לשופט, פעם אחרונה אם לא מוות, אין זמן. מתחנן אליה השופט היהודי, גברתי, תעני. צועקים בקהל, זה לא את, אמא. יש לנו פה עדים שאת בכלל לא היית שם. דברי, היא לא מדברת. אומר השופט היהודי, מוות, מוציאים אותה החוצה. באים הבנים שלה החוצה במסדרון של הבית משפט, אחד מהם בוכה, אומר לה, אמא, למה התאבדת? אסור להתאבד. כתוב, אלה המצוות אשר יעשה אותם האדם וחי בהם. צריך לחיות על פי התורה, לא למות. למה לא דיברת? מה אמרה לו הזקנה? זה סך הכל לפני שתי דורות, תראו כמה הידרדרנו. שתי דורות. אמרה לו לבן שלה, טיפש, אם אני הייתי מדברת, היהודי שכותב את הפרוטוקול היה כותב בשבת. בגלל זה שתקתי. מה, החיים שלו פחות ממני? אתה לא יודע מה כתוב על מחלל שבת בתורה? היא טעתה מבחינת ההלכה, כי בתורה כתוב פיקוח נפש דוחה שבת, שיש סכנת חיים, מותר לחלל שבת, עד שהסכנה חולפת. היא לא ידעה הלכה, אבל תראו כמה היא הייתה מוכנה להקריף בשביל האמת, ואנחנו, הכל אצלנו קלי קלות, שעון שבת, גוי של שבת, זה, הכל היום נהיה קל, היה הרבה יותר קשה אז לשמור שבת. מתפנקים, רבי, קשה לי, מה, רבע שעה לכרה, 20 דקות, אני אבוא באוטו, מה אמור? אתה מתפנק, אתה, נותנים לך איזה נצח נצחים, מה אתה עושה בחינם? למען יטב לך ולבניך, אתה לא עושה טובות לקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא כותב התורה, למען יטב לך, מה, אני צריך ממך משהו? אני הייתי מושלם לפני שבראתי אתכם, ואני אהיה מושלם אחרי שבראתי אתכם. אחרי, אני תמיד יהיה מושלם. יש מקום שנקרא סינסינטי, שם היה הרב סילבר, ראש הקהילה. יום אחד בשבת הוא רואה איזה יהודי אשכנזי, בא לבית הכנסת, לוקח את הכיפות הקלות האלה, שם על הראש, לוקח סידור, מתפלל, יודע את כל החוקים של התפילה. דבר יידיש. ישר הרב קלט, זה היה פעם דתי ונהיה חילוני. איך זה בא, שם כיפה וזה? אז הרב בא אליו, גוד שבס, גוד שבס, בא אליו, הוא שואל אותו מאיפה אתה, הוא מספר לו וזה. הוא אומר לו, מה קרה שעזבת את הדת? אומר לו היהודי האשכנזי הזה, אומר לו, כבוד הרב, אם אתה היית רואה מה שאני ראיתי במחנות, גם אתה היית מוריד את הכיפה. אומר לו הרב, אני מכיר הרבה ניצולי שואה שהם סופר חרדיים. למה אתה לא בחרת בדרכם, דווקא בחרת לעזוב את התורה, במה אתה שונה? אומר לו, בוא אני אספר לך מה הסיפור שלי. אומר לו, אנחנו היינו קמים בחמש בבוקר להניח תפילין, לפני שיבואו הגרמנים לספור אותנו. לפעמים הם היו מעמידים אותנו 17 שעות בשמש, והיינו אוכלים פרוסת לחם ביום, זהו. 17 שעות היינו עומדים ככה, הגב נשבר, הברכיים כואבות, ולפעמים אנשים היו מתמוטטים, וכל מי שהיה זז, הם היו יורים בו. ומי שהיו יורים בו, אלה שעומדים, אסור היה להסתכל. למה אם אתה מוריד את הראש, גרים גם בך, אז אתה צריך לעמוד ככה, החבר הכי טוב שלך הרגע מת, ואתה לא יכול להסתכל, ואתה צריך לעמוד עוד 12 שעות. ככה היינו, הוא אומר.
הוא אומר, יום אחד אני עומד שורה ראשונה, חבר שלי מאחורה לוחש לי, פישל, פישל, עוד 5 דקות שקיעה, חושך עוד מעט. אז אני לוחש לו בחזרה, נו, אז מה עכשיו שקיעה? אז הוא אומר לי, עוד לא הנחנו היום תפילין, לא היה זמן כל היום. כל ה-17 שעות זה מה שהיה לו בראש, תבין איך היינו, הוא אומר לו. לא היינו בכלל צריכים להניח תפילין, מבחינת הדין. פטורים, פטור, אנוס רחמנה פטרה. מי שאנוס, פטור מן הדין. בכל זאת, כל היום רצינו להניח תפילין. הוא אומר, היה שם אחד במחנה שהיה לו זוג תפילין. אף אחד לא היה לו תפילין, רק הוא הצליח להבריח תפילין. התפילין האלה היו, הוא היה מוציא אותם 5 בבוקר, היינו יודעים, יש לנו כמה דקות, צ'יק צ'ק, לשים את זה, להגיד, שמה ישראל, מהר להוריד, ככה. עכשיו, הוא לא היה נותן לנו להניח בחינם. לא נותן בחינם. אתה צריך לתת לו משהו, או פרוסת לחם, או תפוח אדמה, או סיגריה, או איזה חולצה, משהו. לא נותן בחינם. אומר, אנחנו באנו, אחד אומר לו, תן לי בבקשה להניח, כבר אין לי מה לתת לך. זהו, כל מה שהיה לי נתתי לך, אין לי מה לתת. אומר לו הבעל התפילין, לא, אם אני אתן לך, אני צריך גם לתת להם בחינם, לא מוכן. כולם מתחננים, תן לו, תן לו, הוא לא מוכן. אומר, אני ראיתי שהדת זה הכל ביזנס, באותו שנייה הורדתי את הכיפה, זרקתי אותה על הרצפה, גמרתי איתו, גמרתי עם הדת, זהו. אומר לו הרב סילבר, ישמעו אוזניך מה פיך הטיפש מדבר. מאות יהודים עמדו בתור, כל יום מסכנים את החיים שלהם, רועדים שיופיע המפלצת הגרמנית ולא ירסס אותם בכדורים. העיקר לא להפסיד דקה אחת של מצווה, למרות שהם פטורים בכלל. מאות של צדיקים עמדו בניסיונות הכי קשים שהיו אי פעם, לא למדת מהם כלום. יהודי אחד רשע מתונף, ממנו למדת הכל. הסתכל עליו הבן אדם, קפא למוות. אומר לו, יורייט, רבי, יורייט, כולי בלוף, הכל אצלי תירוצים. התחיל, אומר לו, עוד לא מאוחר, אומר לו, אתה עוד נושם, אתה עוד יכול לתקן. אתה עוד יכול לתקן. מה כתוב בתורה? ושבת עד השם אלוקיך ושמעת בקולו. מה ההמשך? ושב השם אלוקיך וריחמך. הקדוש ברוך הוא ירחם עליך. ואז הוא יתחיל למחול לך על כל החטאים שעשית. אתם יודעים, יש אחד בלונדון, קוראים לו מוריס שכטר. הוא עוד חי היום. לפני בערך 20 ומשהו שנה, המקרה שלו, הוא יושב במטוס מלונדון לתל אביב. יושב לידו ינקל רוזנבלט, חרדי מלונדון, והמורי שכטר הזה חילוני, ניצול שואה. יושבים במטוס, מה עושה חרדי שיושב ליד חילוני? נעשה לעניין אותו בדת. הזדמנות משמיים, נו, הרשיבו אותנו באותו ספסל, אומר לו, הנחת תפילין היום? אומר לו, אני איתו גמרתי. אומר לו, לא, מה? אומר לו, לא, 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 אל תנסה אפילו, אני איתו גמרתי וזה סופי. שואל אותו החרדי, למה גמרת איתו? הוא אומר, הוא לקח לי את הבן באושוויץ, ומאותו יום אני גמרתי איתו. אומר לו, איך קראו לבן שלך? אומר לו, פנחס. פנחס שכטר, מעולם לא ראיתי אותו יותר, לקחו אותו מני ונגמר. הגיעו לישראל, לשדה תעופה, הגיעו לשדה תעופה, מתוך הבעלה של המזוודות, פתאום הוא נעלם, השכטר הזה. עכשיו החרדי הסתובב, אומר, איך זה, לא לקחתי אפילו את הטלפון שלו, אני גר איתו בלונדון, הייתי חוזר, הייתי מטלפן לו, מזמין אותו, אוכל את הלב שלו. למה בא רוזנבלט לארץ? לעשות ראש השנה וכיפור במלון המלך דוד בירושלים. כל העשירים באים כל שנה למלון המלך דוד, שם מביאים חזן אשכנזי מעולל עם קול של אופרה, חזנים מעוללים, משלמים הון של כסף כדי להיות שבועיים בימים הנוראים במלון המלך דוד. מגיע מוריס שכטר, נעלם שם במלון. מוריס שכטר נעלם. רוזנבלט הלך למלון. ביום כיפור, באמצע היום יש איזה חצי שעה הפסקה, יורד רוזנבלט ומתחיל לטייל בירושלים קצת לנשום אוויר. אחרי כמה בלוקים שהוא הולך ברחוב, את מי הוא רואה? רואה את מוריס שכטר יושב ביום כיפור ואוכל סנדוויץ'.
זה בשנות ה-70-80, אז אף אחד לא אכל סנדוויץ' ביום כיפור בישראל. לא נסרו, לא כלום. אומר לו מוריס, אתה יושב ביום כיפור ואוכל סנדוויץ' ברחוב? אבל אני לא מאמין שנפגשתי בך, אני אוכל את הלב שלי כבר שבוע, איך לא לקחתי את הטלפון שלך? תוך כדי השיחה, אומר לו החרדי, בוא לבית הכנסת, תגיד תפילת השכבה לבנך פנחס. אומר לו מוריס, עזוב אותי, אני גמרתי עם זה, אני לא בדעת, עזוב אותי מזה, אני גם לא לבוש. אומר לו, לא חשוב, עכשיו האשכנזים כולם עושים תפילת יזכור לנשמות, זו הזדמנות, בדיוק תבוא עכשיו. אומר לו, לא, אומר לו, לא בשבילך, בשביל הבן שלך, לא אכפת לך על הבן שלך? אז הוא, אתה יודע, נזכר בבן שלו, אז הוא שיחק לו על הרגש. אומר לו, בסדר, אני בא. זרק את הסנדוויץ' לפח, התחיל לבוא איתו לבית הכנסת. מעשה שהיה, מעשה אמיתי, 20 שנה. עומד שם, הוא נכנס לבית הכנסת, כולם מסתכלים, מי זה עכשיו בא עם ככה, לבוש ככה, נכנס לבית הכנסת פתאום. הוא בא לחזן, אומר לו, תעשה בקשה, יזכור לבן שלי. שואל אותו החזן, מי זה הבן שלך, איך קוראים לו? אומר לו, פנחס. אומר לו החזן, פנחס בן מה? מוריס, בעברית זה משה. אומר לו, פנחס בן משה. שואל אותו החזן, פנחס בן משה, מה? ממתי חזן שואל שם משפחה? אף פעם, זה פלוני בן פלוני, זהו. אומר לו, פנחס בן משה, מה? אומר לו, פנחס בן משה שכטר. צורח החזן, אבא! 40 שנה הפכתי את העולם לחפש אותך, 40 שנה, איך שנכנסת, היה לי הרגשה שזה אתה. 1,000 אשכנזים עשירים שבאו מכל העולם, התחילו לפקוד כל היום כיפור בתוך הבית כנסת איתו עם הבגדים שלו, והוא התחיל לצעוק, ריבונו של עולם, סליחה, מכילה, תראו מה זה. 40 שנה הוא עשה עבירות, והכל בטעות. אבל אנחנו לא כמו, הוא ידע שהתורה האמת, רק הוא כועס על השם. אנחנו בדור שכבר יש לנו שאלות, ספקות, התורה האמת, לא אמת. אז אני רק אתן הוכחה אחרונה ונסיים, עוד 2-3 דקות. יש לי כאן עשרות הוכחות, אבל כיוון שלא הלך לנו היום עם המסך, לפחות אני אתן הוכחה אחת ואת השאר תראו בדיסקים. בואו ניתן הוכחה אחת, איך יודעים שתורה היא משמיים, ובני אדם לא היו יכולים לכתוב אותה. בתורה כתוב שליהודים מותר לאכול כל מה שחי במים, בתנאי שיש לו קסקסים וסנפירים. ספר דברים, פרק י"ד, פסוק ט', דברים י"ד. מה כתוב? את זה תאכלו מכל אשר במים. כל אשר לא סנפיר וקסקסת, תאכלו. אתה רוצה לאכול, אתה רוצה שזה יהיה כשר, תיקח את זה, אתה לא מכיר. פעם ראשונה ראית עכשיו את הדג הזה. יש בו, גירדת אותו, נפלו ממנו קסקסים, יש לו סנפירים, כשר. לא צריך לדעת איך קוראים לו, לא משנה. קסקסים וסנפירים, כשר. אבל בתורה שלנו יש סוד גדול. התורה לא ניתנה רק מה שאנחנו רואים בשבת בבית הכנסת, הגליל הזה של התורה שנקרא תורה שבכתב, לא. עיקר היהדות זה תורה שבעל פה. 99% מכל מה שאתם מכירים ביהדות בא מהתורה שבעל פה. אי אפשר להבין פסוק אחד מהתורה שבכתב ללא שמתבוננים טוב טוב מה אומרת על זה התורה שבעל פה. בתורה שבכתב כתוב, אלה התורות, לא תורה, תורות, אשר שמתי ביד משה בהר סיני. תורות, לפחות 2, תורה שבכתב, תורה שבעל פה. במקום אחר כתוב, שהקדוש ברוך הוא אומר למשה לעשות משהו, ואז כתוב, כאשר הראתיך בהר, כמו שהראתי לך כשהיית בהר. אבל זה לא כתוב בתורה שבכתב, איך? אי אפשר לקיים מצווה אחת ביהדות בלי לדעת איך התורה שבעל פה מסבירה לקיים את המצווה הזאת. הקדוש ברוך הוא לא רצה שהגויים ידעו איך לשמור את המצוות,
לכן הוא רק כתב את השמות של המצוות בתורה. אבל איך עושים? אסור לכתוב היה. זה רק עובר מרב לתלמיד, בעל פה, על מגילות, אבל אסור לכתוב את הכל ביחד. וככה שמרו את התורה שבעל פה. למשל, איך ידעו איפה לעשות ברית מילה? לא כתוב בתורה. כתוב היה לאות בבשר אורלתכם. כל הבן העילות ביום השמיני, תמולו את בשר אורלתו וכו'. מה? איפה זה אורלה? לא כתוב. אחד אומר אורלה זה פה. שני אומר אורלה זה פה. השלישי אומר אורלה זה פה. הרביעי אומר אורלה זה פה. כל אחד יש לו דעה אחרת. הנה לך כבר 1,000 סוגי ברית מילה. זה חתך פה, זה חתך פה, זה חתך ברגליים. כבר יש לך 1,000 ברית מילה. אבל רואים שכולם עושים ברית מילה באותו מקום, בכל העדות. למה? כי איך שמשה ירד, לימד איך עושים ברית מילה. כאן השם אמר לי, פה זה אורלה, ככה חותכים, ככה פורעים, ככה עושים את כל מה שצריך. ומיד התחילו ללמוד וללמד, וככה זה התפזר. למשל תפילין. איפה כתוב בתורה תפילין? לא כתוב. איפה כתוב שזה שחור? לא כתוב. איפה כתוב מאיזה בהמה? לא כתוב. יש בתפילין יותר מ-3,000 הלכות. 3,000 הלכות. אחת מהם לא כתובה בתורה שבכתב. אם אחת מהם לא נכונה, התפילין פסול. $1,000 שילמת, לא שווה גרוש. זה לא אלוקי, זה אנושי. מישהו שיבש שם ממש. עוד אחת חסרה, פסול. היה איזה חור בין הבתים אקסטרה, פסול. לא אמרו לשמע בזמן שכתבו, פסול. כל מיני חוקים, אז כל זה עבר בעל פה. זה כל היהדות. איך עושים מצות? איפה כתוב איך עושים? לימדו אחד את השני. משה לימד את הזקנים והם לימדו את העם, וככה זה התפשט. אומרת התורה שבעל פה, כל שיש לו קסקסת, יש לו סנפיר. כל יצור שאי פעם תמצא במים, אם מצאת בגוף שלו קסקסים, בטוח יהיה גם סנפירים. אני מבטיח לך, אני בראתי אותם. בואו נעשה חשבון. כמה מים יש בעולם היום? כמה מים יש בעולם? 72% מהעולם זה מים. כמעט כל העולם כחול. כמה העומק המרבי שהגיעו? יש הרבה יותר. מה הגיעו בני אדם? על ידי ששלחו חבל. 12 קילומטר, 8 מייל, עומק. יש מקומות הרבה יותר עמוקים, רק הלחץ הוא עצום, אי אפשר להגיע לשם. יש לחץ, יש אטמוספירות. בקיצור, אומר לך הקדוש ברוך הוא, כמה סוגים של יצורים יש בים? ביליונים. רק מעל 40,000 סוגים של דגים מכירים היום, בארכיון. ומכל משפחה יש מיליארדים של דגים. ובזמן שהתורה ניתנה לפני 3,320 שנה, חצי מהיצורים שיש בים לא היו בכלל. למה? יש כל הזמן החלאות. יש אבולוציה, זה מתפתח. דג א' ודג ב' המציאו דג שלישי, הזדווגו ונוצר דג חדש. הוא לא היה בזמן מתן תורה. זה רק אתמול נהיה. אומר לך הקדוש ברוך הוא בתורה, חביבי, כל דבר שמצאת בגוף שלו קסקסים, אתה לא צריך לראות סנפירים. גם אם חתכו אותו לחצי ולא ראית את הסנפירים, אל תדאג. מצאת קסקסים, תאכל. למה? אני בראתי אותם, ומה ששמתי לו קסקסים, עשיתי לו גם סנפירים. כל שיש לו קסקסת, יש לו סנפיר. בתורה שבעל פה. בואו נעשה סיכום. אם ימצא דבר אחד בים, בכל מדינה שהיא, שיש לו קסקסים ואין לו סנפירים, כל היהדות ברגע אחד התמוטטה. אין יותר יום כיפור, אין שבת, אין ספר תורה, אין שמע ישראל, אין כלום. למה? התורה הבטיחה, לעולם לא יימצא כזה דבר. ועד היום, 3,320 שנה, כל הזמן המדענים מרכיבים, דגים, כל מיני יצורים. מספיק שימצא נחש אחד שיש לו קסקסים של דג שמגרדים והם נופלים, ויש לו זנב, אין לו סנפירים, הנה לך הטעות הראשונה ביהדות.
איזה אדם בשר ודם יכול היה להתחייב על כזה דבר? קודם כל, למה? מה אתה לוקח סיכון? מה אתה מנסה להוכיח? המסקנה רבותיי, המשפט האחרון להיום, איך כולם הסכימו לקבל את התורה? זוכרים מה אמרתי לפני כמה דקות? שפתחו את התורה, כתוב שמה, משה ידבר והאלוקים יעננו בקול, וכל העם רואים את הקולות, עומדים מיליוני יהודים ושומעים שהקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו את שתי הדיברות הראשונות מעשרת הדיברות בפומבי. כולם שמעו את משה מדבר עם הקדוש ברוך הוא קבל עם ועדה. איך אני יודע? פשוט מאוד. אני הרי לא מעוניין להשתנות. טוב לי להיות חופשי. מה, אני אזרוק את כל הבשר שלי לפח? מה, אני אתגרש מאשתי? מה, אני עכשיו אתחיל לשמור שבת? מה, אני אצטרך עכשיו לתת צדקה? מה, יש לי 1001 סיבות לא לשמור את התורה. איך הסכמתי להיות דתי? כשמשה נתן לי את התורה, כתוב כאן 100 ניסים נגד השכל. דם, צפרדע, קינים, נפתח הים, כל בחור במצרים מת. לחם יורד מהשמיים, מן כל יום. וכולנו שמענו את אלוהים מדבר עם משה. אם אחד מאיתנו לא היה שומע, היה מרים את היד, אומר סליחה אדון משה, איך אומרים באנגלית? Nice try. כמעט הצליח לך. אבל יש כאן טעות אחת, זה בטוח לא מאלוקים. אתה יודע איך אנחנו יודעים? כתוב כאן שכולנו שמענו אותך מדבר עם הקדוש ברוך הוא. אני לא שמעתי. אני עומד פה 4 שעות. לא שמעתי. שקר. כולם כתוב, בלי יוצא מן הכלל. את שמעת גברת? אתה שמעת? אתה שמעת? מי פה שירים את היד? מי לא שמע? מספיק ש100 איש היו מרימים את היד. אנחנו לא שמענו. הנה לך השקר הראשון בתורה, וזה לא מאלוקים, כי אלוקים לא שקרן והוא לא עושה טעויות. מזה שמיליונים על המקום כולם התחילו לשמור את הכל, למרות שזה נגד השכל, נגד רצונם, זה לא קל. אבל כל מה שכתוב כאן, אנחנו עדים, אנחנו במו עינינו ראינו שהיינו במצרים. אנחנו ראינו שנפתח הים, אנחנו ראינו שהמצרים טבעו. אנחנו יודעים שהיינו עבדים במצרים. אנחנו רואים שכל יום יורד לנו לחם. ואנחנו שמענו את הקדוש ברוך הוא מדבר. לכן כולם הסכימו. עכשיו מובן, ההוכחה מובנת פה. יש איזה שאלות לפני שנסיים, מישהו פה לא הבין משהו? יש כאן מישהו שיש לו עדיין ספק אם התורה שבכתב או שבעל פה היא משמיים או לא? ברוך השם. נו. אז זה ונשמע. אוקיי, אני רוצה רק להודות. אני רוצה להודות קודם כל לרב ולמשפחת שמה היקרה, שאני בכמה שעות שאני פה כבר שמעתי עליהם הרבה דברים יפים, וגם לזכות לעילוי נשמת הנפטר ראש המשפחה. אבל אני גם יש לי בקשה לכל אחד פה מהקהל. אני רואה שיש כאן רב ברוך השם יקר שבא לכאן ומנסה, איך אומרים, לפרסם את תורת השם בקהל היהודים שגרים פה. הרב הוא לא סופרמן, אנחנו לא מלאכים, אנחנו יכולים להתחנן, להראות, לבקש, אבל אם הקהל לא יבין מה זה תורה, מה זה אמת, לעולם לא תהיה כאן קהילה לפי רצון השם. זה תלוי בכל אחד ואחד מאיתנו, אם אין אני לי מי לי. צריך כל אדם ואדם לעזור להקים את הפאונדיישן של הקהילה. פירוש, כל יום עניינים, ויש כאן שיעורים וחוגי בית ולהארח אצלו ולהביא חברים. אם לא לומדים תורה, לא מתקדמים לשום מקום. אין עם הארץ חסיד, כתוב. אי אפשר להיות בור ועם הארץ, לא לדעת 2 משפטים בתורה ולהגיד אני דתי, אני אוהב השם, אני יש לי חלק לעולם הבא. מה פתאום? בבא מייסס, לא יכול להיות. כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא, כתוב, שנאמר וכו' וכו'. ומה כתוב? ואלו שאין להם חלק לעולם הבא. ויש שם רשימה שלמה של אנשים שהרבה מאיתנו מופיעים ברשימה הזאת, שחס ושלום איבדו את הכל. יש כאן מישהו שרוצה להפסיד חיי נצח של תענוגות, שירים את היד. אחד. יש כאן מישהו, לא יכול להיות שאדם סדיסט, שרוצה לגרום לו ולילדים שלו חס ושלום איבדון לנצח נצחים. אז על מה מדובר כאן?
מה אתם חושבים, שלהיות שומר מצוות זה ביג דיל? תאמינו לי, אני מכיר את שני הצדדים. הייתי בעולם הזה, עכשיו אני מכיר את שני הצדדים כך על כף ידי. אני אומר לכם, מניסיון, אני אראה לכם אלפי תלמידים שהיום שומרים, שבעבר לא היו, זה דוגמה, זה איש עסקים, זה כדורגלן, זה עורך דין. חיים, חיים, לפי התורה. לא ביקשו מכם להתלבש שחור, לא כובעים, לא זקנים, עזבו אותנו מהתחפושות. מה מדובר כאן? שבת, זה הבסיס של כל בית יהודי. נישואי התערובת עולים כל שבוע. עוד מעט לא יישארו יהודים בעולם, החילונים לא מבינים. היום זה כבר לא מדובר עכשיו אם התורה אמת או לא. אם אתה בחרת להיות חילוני, הבנים או מקסימום הנכדים שלך התחתנו עם גויות. ועבדת. כל השושלת של 3,300 שנה נקטעו, ואתה השם. בבר מצווה של הילד, מה אנחנו אומרים? ברוך שפטרני מעונשו של זה. למה לא אומרים, כמו כל המצוות ביהדות, ברוך אתה השם, אלוקנו מלך העולם, שפטרני מעונשו של זה. לא אומרים את שם השם. מה אומרים? ברוך, בלי להגיד את שם השם, ברוך שפטרני מעונשו של זה. למה? כי אם נגיד, ברוך אתה השם, אלוקנו מלך העולם, זאת תהיה ברכה לבטלה. אסור לברך ברכה שהיא שקר. אסור. למשל, אדם שהוא גוי, הוא לא יכול עכשיו לברך אשר בחר בנו מכל העמים. אתה לא יהודי, מה אתה מברך? הוא גוי, הוא לא יכול, גם אם הוא אוהב את השם, הוא לא יכול, זה שקר. אז מה הנקודה פה? כיוון שאף אחד מאיתנו לא יכול לעמוד ביום הבר מצווה של הילדים שלנו ולהגיד אני נקי. לא. מי יודע מה אני מביא על הילד הזה בחינוך המקולקל שנתתי לו. לא לימדתי אותו מספיק תורה, לא לימדתי אותו נימוסין, לא הכנסתי אותו לישיבה טובה, הוא הולך עם סינים וכל מיני גויים אחרים, ובעוד 5 שנים הוא יביא לי איזה קריסטין הביתה, ואז אני אזכור לטלפן לרב ולהתחנן אליו, אחד בא אליי, איזה עיראקי עשיר מניו יורק, עם מכונית מרצדס של 110,000 דולר, נכנס אליי לביתה, כולו בוכה, סערורי, שם את המפתחות על השולחן, אתה רואה את האוטו מהחלון? האוטו הזה יכול להיות שלך מחר. כן, מה? תציל את הבן שלי, הוא עומד להתחתן עם גויה, הוא אומר לי. רק את זה תציל, קח את האוטו. אמרתי לו, טוב, אני רוצה להתחיל לדבר איתך. התחלתי לדבר איתו על שבת. לא, תעזוב, הוא אומר לי. אני לא עובדתי בשביל עצמי, אל תן לי מוסר. אני יודע מה אני רוצה שתציל אותו, זה ביזנס. אמרתי לו, ואתה לא פחות יהודי בשבילי, עכשיו אתה אצלי בבית. בוא נשם, נראה אם התורה אמת. בוא נראה מתי יש לך, מה אתה דואג עליו? אז אמרתי לו, ידידי היקר, להתחתן עם גויה, נכון, זה סוף השושלת שלך, אבל לחלל שבת זה לא פחות גרוע. זה לא פחות גרוע, אמרתי לו. אתה כועס על הבן שלך שהוא עושה עבירה אחת מהתורה. ומה איתך? אתה עושה עוד 100 עבירות יותר גרועות ממנו. אז למה הוא? למה הוא כן ואתה לא? ביוון יש 2 קבוצות בספורט, ספרטה נגד אתונה. היה כבר אז אצטדיונים, איפה הספורט בא? מהמילה ספרטה. מזה זה התחיל, בספרטה היו עושים אצטדיונים, והיה כל מיני מלחמות. יום אחד בא זקן אחד, מאנשי ספרטה עם מקל, הוא נכנס לאצטדיון, לטריבונה של אוהדי ספרטה. אף אחד לא קם, נותן לו לשבת. אין לו איפה לשבת לזקן. הלך לצד השני, איפה שיושבים אוהדי אתונה. מיד קמו איזה 2-3, אמרו לו, בוא סבא, בוא שב. שאחד מאוהדי אתונה נתן לו לשבת, כל אוהדי ספרטה עמדו ומחו כפיים. מה הולך פה? לפני דקה הוא היה בצד שלכם, חיפש מקום 15 דקות, אף אחד לא נתן לו לשבת. שהלך לצד השני לשבת, מחו כפיים. למה? להעריך את האמת זה קל. כולנו יודעים מה האמת. לחיות על פי האמת זה כבר ניסיון. אני, הקדוש ברוך הוא, בראתי יצר הרע, בראתי תורת תבלין, זה לא צחוק. התורה זה אנטיביוטיקה נגד הזיהום הרוחני שיש בכל אחד מאיתנו. בלי תורה אדם לעולם לא יכול לנקות את הנשמה שלו. לכן אני, איך אומרים, מתחנן בפניכם, אני לא מכיר אתכם אישית, אבל בתור יהודי ליהודי, צריכים כאן להקים במקום הזה בית כנסת, כל אחד, כל אדם ייתן דוגמה לחברו, יביא איתו עוד חבר, יבואו לשיעורים, יבואו לתפילות, ישבו, ילמדו 15 דקות אחרי התפילה, פתאום תוך 30 שנה תהיה פה יופי של קהילה, יהיה עתיד פה, אם אתם מתכוננים להישאר פה, אני לא יודע. אבל כל עוד אתם פה זה חובה של כל אדם ואדם, אם זה לעזור בלבוא, לעזור בממון, לעזור בכל מה שרק אפשר. תדעו לכם,
כל בן אדם שבנה מקום, אפילו בעולם הבא 1,000 שנה, כל מצווה שיעשו במקום הזה יבוא לו לחשבון. ככה כתוב מפורש בתורה, בזוהר, בפרשת תרומה, מזכה הרבים, מי שבזכותו יהודים עושים מצוות, אפילו הוא מת כבר 1,000 שנה. כל מצווה שעושה מישהו בעולם בזכות כסף שלו, או בזכות דוגמה שהוא נתן, או בזכות תורה שהוא לימד, או בזכות ספר שהוא כתב, ממשיך לבוא לו לנצח נצחים. כל המציל נפש, לא סתם כתוב אם הצלת נפש אחת, זה כאילו שהצלת עולם, כי זה באמת נהיה עולם. תודה רבה לכולם, ולילה טוב, נתראה מחר.